ברוכים הבאים לכל ברוך אהבת ישראל, ברוכים הבאים בעזרת השם. היום יום שני בשבת קודש, פרשת ויצא בעברית בעזרת השם. וכמו כל ביום שני אנחנו רוצים להגיד קודם כל בעזרת השם, השיעור מוקדש לעילוי נשמת רותם בת משה ושמחה, והשיעור בחסות משפחת זמיר, ולעזרת השם לעילוי נשמת הצדיק אדי דוד בן רנה, זכרון צדיק לברכה. רפואה שלמה לחיילים דוד בן אילנה, ישי שמעון בן סיגל, רחל פרנס בת שרה, יהושע מיכאל בן יפה, אורי אור בן ענת, ברוך חי בן חיה מרים, יצחק בן אלה, פנחס בן רחל, קרן בת אליזה, משה בן מרסל, והצלחה בעזרת השם לאדון משה סגב, אדון ויקטור שלום וגברת יוכבת בת דבורה בעזרת השם. השיעור גם כן בחסות משפחת ברוך, ברני וזהבית ברוך, משפחת זמיר, משפחת ליף, משפחת אלמוג, ובעזרת השם הקדוש ברוך הוא יזכה אתכם להמון מצוות. ולעילוי נשמת אמי מורתי רחל בת רוחמה, אבי מורי רחל בן ניסים בן פרחיה, אחי לעילוי נשמתם מאיר אברהם ויעקב. אז בעזרת השם פרשת ויצא, כמו שאנחנו רואים, באמת פרשת ויצא היא למעשה תחילת הגלות של עם ישראל. עכשיו אנחנו ניכנס לכל מיני פרטים, אבל פרשת ויצא חשוב להבין, מאוד מאוד חשוב, שזה באמת תחילת הגלות של עם ישראל. כתוב דבר מאוד מעניין. כתוב, ויצא יעקב מבאר שבע, וילך חרנה. אנחנו רואים שבאמת היציאה של יעקב, אומרת הגמרא, בכל פעם שיוצא צדיק מן העיר, יוצאת הברכה מן העיר. ובאמת אנחנו רואים שיעקב, בזכותו, היה צדיק ענק, תכף נראה עד כמה גדולתו, ואיך ולמה יעקב היה צריך לצאת חרנה. אז קודם כל, ברגע שאומרים שם של מקום עם האות ה', והיינו חרן, מוסיפים ה', זה הקדוש ברוך הוא יוצא איתו. כמו וירד יעקב מצרימה, נכון? פה הולך חרנה, וכמובן, אומרים בפסוק הראשון, בארבעה המילים הראשונות, ויצא יעקב מבאר שבע, ישנם 15 אותיות. מסביר הבן איש חי, דבר אדיר, אומר הבן איש חי, שלמעשה ה-15 אותיות זה כנגד 15 שנים, שאברהם, יצחק ויעקב למדו ביחד. והם למעשה, מה שנקרא, ראשי תיבות אבן. אבא, בן, נכד. אומר הזוהר הקדוש, כששלוש דורות לומדים תורה יחד, באמת התורה לא תעזוב את ביתם. באמת, אנחנו רואים אברהם, יצחק ויעקב למדו תורה בישיבה של שם ועבר בירושלים. שם שהוא היה הבן של נוח ועבר בנו, ידוע ששם הוא גם כמלכי צדק, מלך שלם. זה אותו אחד, זהו הכהן של ירושלים. ובאמת אנחנו רואים שהקדוש ברוך הוא מזכה עכשיו את יעקב לעשות דבר שהוא מעל הטבע. לעזוב את בית אבי ואמו במרוצה ויצא. כשבן אדם יוצא, הוא יוצא במהר מה שנקרא. וכשאחר כך שהוא הולך וילך, אבל פה אנחנו רואים שהוא יוצא במרוצה, כי ידוע שבאמת עשיו רוצה להרוג אותו, כמו שכתוב לפני כן בפרשה, שעשיו בליבו אומר שיבוא אבל אבי ואני ארוג את יעקב. אמו שהייתה קדושה, רבקה, אומר הזוהר, בא מלאך גבריאל ואמר לה, ובגלל זה אמרה לו לך, וכמובן יצחק אביו גם כן בירך אותו. אומרים שבאמת בגלל היציאה המהירה של יעקב מבאר שבע והתחיל ללכת חרנה, הקדוש ברוך הוא עצר אותו. דהיינו, אומרים במסכת חולין, בגמרא צדיק א' ב', שנעקר הר המוריה הובא לכאן, וזוהי קפיצת הארץ, שבא בית המקדש לקראתו עד בל אל. בית אל, אומר הקדוש ברוך הוא, שהוא עצר את יעקב, הביא לו את ירושלים במקום שהוא היה נמצא בדרך לחרן, עקר את כל ירושלים, הביא לו אותה, ושם את יעקב שם, וכתוב, וזהו ויפגע במקום. פתאום יעקב כתוב, ויפגע במקום וילן שם. יעקב מתלונן,
מה קורה פה? מה כל העניינים? וילן זה לא מבחינת שינה, זה מבחינת תלונה. אומרים חז"ל הקדושים שבאמת ברגע שפגע בו המקום, אומרים חז"ל שנאמר שהיו חס וחלילה כשעבר יעקב על בית המקדש, למה הקדוש ברוך הוא לא עצר אותו שם? הרי ידע שיצא מבאר שבע, הוא עבר ליד ירושלים, הוא לא עצר, הוא המשיך לעבור. הקדוש ברוך הוא לא עיכב אותו שם. למה? אומר שהקדוש ברוך הוא יכול להגיע לכל אדם בכל מקום. שלא תחשוב אתה חייב להיות רק בירושלים. אפשר, הקדוש ברוך הוא איתך בכל מקום, מלא כל הארץ כבודו. אומר, נכתב, ויצא מכמה שיצא מסכנת מוות. בגלל שהוא יצא מהר מאוד, הוא פחד שעשיו ירדוף אחריו ויהרוג אותו. הרי ידוע שבאמת כל העניין של יעקב ועשיו, גם רבקה וגם יצחק הבינו שחייב להיות מצב כזה שעשיו יהיה שונא ליעקב. אומר הזוהר הקדוש, זאת ראתה רבקה ברוח הקודש, כדי שעשיו תמיד יזכיר ליעקב שאתם יהודים, בני ישראל, אל תשכחו, אתם יהודים. מעניין מאוד, בראשון לאפריל 1933, שהיטלר ימח שמו ושם זכרו עלה לשלטון, הוא הרי הציב חיילים בכל בתי העסקים של היהודים בגרמניה, בפולין, ברומניה. אלפי חיילים יצאו ועמדו בפתח חנויות של יהודים, ואמרו לאף אחד לא לקנות, לא להיכנס. אותו יום, שתדעו לכם, זה היה שבת. היטלר ימח שמו ושם זכרו, אומר לכל היהודים באירופה, מה אתם פותחים את החנות בשבת? שבת! צריכים להיות בבית! זה באמת, למעשה, אנחנו מבינים מה זה רבקה ויצחק, שהבינו שרק על ידי שנאת עשיו ליעקב, הכל יהיה כל יעקב. ואם לאו הכל כל יעקב, הידיים יהיו ידי עשיו. ואנחנו רואים שבאמת, אומר הזוהר הקדוש, שהוא יצא והילך, הלך ללמוד תורה ולמצוא אישה, אחרי שהוא יצא מן הסכנה, הוא הלך ללמוד תורה, הלך לישיבה של שם ועבר ב-14 שנים. תכף נראה את כל העניין הזאת. ובאמת אומר הזוהר הקדוש, זוהי יציאה של גלויות ישראל. כתוב, הקדוש ברוך הוא קיבה השמש, הקדוש ברוך הוא קיבה את השמש. דהיינו, הפך את היום ללילה, ורצה שיעקב יישאר שם וילך לישון שם. וכמובן כתוב בתורה, ויקח מאבני המקום וישם מראשותיו, וישכב במקום ההוא. אנחנו רואים שפה המילה מקום מופיעה דרך אגב שלוש פעמים. כל מקום זה כנגד בית המקדש. המקום הראשון זה בית המקדש הראשון, המקום השני זה בית המקדש השני, וכמובן המקום השלישי זהו בית המקדש השלישי שהוא שער השמיים, דהיינו יבוא הבית המקדש מוכן מן השמיים. אומר הזוהר שהוא לקח את האבנים, מה זה מהאבנים? איזה אבנים הוא לקח? הוא לקח מאבני עקדת יצחק, המזבח שאדם הראשון עשה עליו קורבנות, והמזבח שקין והבל עשו, ונוח עשה, ושם ועבר, וכמובן עקדת יצחק ואברהם, לקח מאבני 12 אבנים ושם מראשותיו, שם אותם סביב ראשו, לא פחד על גופו, פחד על ראשו. אומר שבאמת לימד אותנו כשחיות באות ומתקיפות, הם קודם כל מסתכלים על הבן אדם בעיניים, מסתכלים על הראש, לא מסתכלים על הרגל, לא מסתכלים על היד, מסתכלים ישר אל תוך העיניים, על הראש, שזהו העיקר הבן אדם. אומר, אין חיה מתקיפה בן אדם, אלא אם כן הוא נראה כחיה לה. אומרים שלדוגמה, כשבאה חיה ומתקיפה בן אדם, אומר שהבן אדם איבד צלם אנוש. יעקב מגן על מראשותיו, ואז כתוב, והיה חלום, הוא הולך לישון וישכב במקום ההוא. מה זה ההוא? דרך אגב, על זה נאמר, ביום ההוא יהיה אדוני אחד ושמו אחד. זהו בית המקדש שכל העולם שוב פעם, כמו שהיה במקדש ראשון ומקדש שני, כל אומות העולם יבואו ויקדשו את השם שם יחד עם עם ישראל. והיה חלום, והנה סולם מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. והנה מלאכי אלוהים עולים ויורדים בו. אז אומר המדרש, דבר אדיר, גם מובא לנו בגמרא,
שהקדוש ברוך הוא שם את הסולם שהוא למעשה מוצב ארצה וראשו מגיע השמיימה. זה כמו בן אדם. כשהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, כתוב שהוא ברא את השמיים ואת הארץ. השמיים זאת הנשמה כמובן, והארץ זאת האדם. איפה בא האדם? מן האדמה. אומר שהסולם הזה אנחנו ככה, הגוף שלנו, כל הגוף שלנו זהו למעשה משקע הנשמה בעולם התחתון. ויש בן אדם שאנחנו ברוחניות בעולם העליון. אומר שהקדוש ברוך הוא שם את הסולם הזה, הוא באמת הראה לו עכשיו דבר אדיר. כתוב שיש מלאכים עולים ויורדים בו. אז בדרך כלל המלאכים יורדים, לא עולים. קודם כל הם יורדים, אחר כך הם עולים. אבל פה זה ההפך. הם עולים ויורדים. מה זאת אומרת עולים ויורדים? אז אומר ככה, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא הראה לו את כל הגלויות של עם ישראל, ואת המלאכים האחראים על כל גלות וגלות. הראה לו מלאכים, קודם כל אלה שעולים, מי הם? אומר הזוהר הקדוש דבר אדיר. כשהייתה חורבן סדום ועמורה, באו המלאכים גבריאל ורפאל, והם אמרו ללוט, אחיין אברהם, אנחנו משחיתים, אנחנו, הם אמרו, באנו להשחית את סדום ועמורה ואת השלוש. הקדוש ברוך הוא אומר להם, אנחנו? מי שלח אתכם? הרי הקדוש ברוך הוא שעושה הכל. אתם רק שליחים, איך לקחתם את המין גאווה כזאת שאתם הולכים להשחית את סדום ועמורה? הקדוש ברוך הוא העניש אותם 138 שנים לא לחזור אל עולמות המלאכים. הרי ידוע שזה קרה מתי? זה היה למעשה, זה היה בדיוק בפסח. כשהם באו אל המלאכים, באו לסדום, זה היה פסח. זה היה בשנת 2047 לספירה היהודית, שלמעשה אברהם היה בן 99, והוא רק עשה את הברית, והם הלכו להרוס את סדום, ובאותו יום, באותה שנה, הם נענשו ב-138 שנה להישאר בכדור הארץ. רק עד שבא סולם יעקב, הם יכלו לחזור חזרה. אנחנו אומרים, כשמחזירים את ספר התורה, כי לקח טוב נתתי לכם, תורתי אל תעזובו. לקח גימטריה 138. המלאכים נענשו גבריאל ורפאל ב-138 שנים. רק עכשיו, הם דרך אגב שירתו את אברהם, יצחק ויעקב עד רגע זה, בעולם הזה. ובגלל כל המצוות של יעקב, הוא זכה שהם יהיו איתו תמיד. אלה מלאכי הארץ, עכשיו הם עולים חזרה בסולם. כתוב, מה זה? ומלאכי אלוהים עולים. ואחרים יורדים בו. אז אומר הזוהר הקדוש דבר אדיר, מובא גם במדרש. כתוב, הקדוש ברוך הוא מראה לו את מלאך גלות מצרים. מלאך עולה 210 מדרגות בסולם ויורד. הוא אומר לו, הנה, זה סוד גלות מצרים, 210 שנים. הוא מראה לו את מלאך בבל, גלות בבל. המלאך עולה 70 מדרגות בסולם ויורד. הראה לו גלות פרס ומדי. המלאך עולה 52 מדרגות, עולה ויורד. מראה לו את מלאך יוון, אנטיוכוס וכל אלה. גלות יוון, מלאך עולה 180 מדרגות בסולם ויורד. הראה לו מלאך אדום, עולה ולא יורד. יעקב פחד מאוד מאוד. אומר הזוהר הקדוש, יעקב שאל, למה הוא לא יורד? מה קורה פה? זהו, נגמרו, היהודים הולכים להיכחד עם השואה, עם כל מה שיהיה מצלבנים, כל מה שיקרה באדום. אומר לו הקדוש ברוך הוא, בוא עלה, אראה לך. יעקב לא רצה לעלות, פחד. שמה, חס וחלילה, הוא גם לא ירד. אומר לו הקדוש ברוך הוא, לא, אני מורידו. אומר הקדוש ברוך הוא, שיום יבוא, והוא, הקדוש ברוך הוא, כשתהיה ביאת משיח, אומר לו הקדוש ברוך הוא, אני מורידו עם משיח בן דוד. איך אנחנו יודעים את זה? אומרים,
הבעל הטורים הקדוש אומר דבר אדיר, אומר מהמילה הזה, הרי מה כתוב? הזה, מה נורא המקום הזה? הזה, אם תיקחו את האותיות הזה, האותיות שבאות לפני זה אותיות דוד. לפני ה' בדלת, לפני ז' בו' ולפני ה' בדלת. דוד, המשיח בן דוד, למעשה יבוא וינצח וישביט ויהרוס את כל המלאכים, כולל מלאכי אדום. ואת הקדוש ברוך הוא, כמו שאמרנו עכשיו, ניצב עליו. מה זה ניצב עליו? ואומר אדוני אל אברהם, ואומר אדוני, אני אדוני. זה פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא אומר אני בתורה. עד עכשיו הקדוש ברוך הוא התגלה לאברהם, יצחק, לאדם, חווה, כמובן לכולם, נוח. אבל כשהגיע ליעקב, זה פעם ראשונה אומר אני. אני אדוני. יעקב מאוד מאוד היה ענב. והוא פחד מן המילה אני. אומר לו, תמיד קראת אדוני, שדי, אלוהים, למה אני? הוא מגלה לו סוד למה אני. אני, יש גם את המילה אני, שזה המילה אנוכי, נכון? אומרים דבר אדיר. הקדוש ברוך הוא מגלה לו עכשיו ומברך אותו בשנתו. הוא אומר, למה? בגלל שאני אלוהי אברהם אביך ואלוהי יצחק. אומרת, אומרת הגמרא, מה זה אברהם אביך? אברהם היה סבא שלו. למה הוא אומר אביך? מלמדנו מכאן, בגלל שלמדו ביחד 15 שנים, כל המלמד בן אדם הוא כמו אביו לעולם הבא. האבא בעולם הזה והרב הוא לעולם הבא, ואברהם היה רבו, והוא נחשב כאביו. וכמובן, וליצחק, אשר אתה שוכב עליה, לך אתננה ולזרעך. אומר הזר הקדוש אברהם, הקדוש ברוך הוא קיפל את כל מדינת ישראל, ושם אותה תחת יעקב, אמר לו, כל זה יהיה שלך. והיה זרעך כעפר הארץ, ופרצת ימה וקדמה צפונה ונגבה, ו... שוב, נתברכו בך משפחות האדמה בזרחה. למעשה, זה אותן ברכות שהוא נתן לאברהם, ליצחק, עכשיו ליעקב. דרך אגב, מה זה ופרצת? ימה, קדמה, צפונה, נגבה, זה אותיות צדיק. דהיינו, בגלל שיעקב היה צדיק, הוא זכה להמון המון דברים. זכה ל-12 השבטים. זכה להיקבר בארץ הקודש. זכה ל-70 נפש קדושים. וכמובן לברך את כולם. הרי יעקב אבינו בעתיד, כל פעם שהוא הולך לאיזשהו מקום, המקום מתברך. אפילו עם לבן, חרן, שזה מקום חרון אף, שהקדוש ברוך הוא מאוד מאוד שונא את המקום, אבל ברגע שיעקב מגיע, הקדוש ברוך הוא מברך את המקום. תכף נראה כמה. ובאמת, אומרים שלמעשה, כשזה יעקב אבינו, הקדוש ברוך הוא מבטיח לו את הכל בחלום, ואומר לו, שמרתיך בכל אשר תלך, ואשיבות על האדמה הזאת, כי לא עזבך עד אשר אם עשיתי את אשר דיברתי לך. באמת, הקדוש ברוך הוא מלמד אותו דבר אדיר, ואומר לי, יעקב, כל מה שברכתי את אברהם אביך, את יצחק אביך, אני נותן לך את הברכה הזאת. למה? כי ככה הבטחתי. אין כזה שאתה דבר, הקדוש ברוך הוא לא מקיים את הבטחתו. ובאמת, למרות שהקדוש ברוך הוא מבטיח לו, זה כל זה היה בחלום. עכשיו יעקב, היה לו, אומרת הגמרא, איזה מין ספק מסוים. הוא אמר, תראה, קיבלתי את הברכות מיצחק אבי, שהן הברכות שמיועדים לי, אבל הייתה מחלוקת ביני לבין עשיו. אולי תהיה קצת בעיה עם הברכות. עכשיו הקדוש ברוך הוא מברך אותי בברכות של אברהם, אבל אני ישן בחלום. למרות כל ההבטחות של הקדוש ברוך הוא, יעקב נודר נדר עם הקדוש ברוך הוא, כשהוא מתעורר כתוב, ויקץ יעקב משנתו, ויאמר אכן, יש אדוני במקום הזה ואנוכי לא ידעתי. אז פה באמת אנחנו צריכים להבין דבר אדיר.
פה, דרך אגב, נשאלת השאלה, למה יעקב פחד כל כך שהוא ישן שם? הרי יעקב הלך לישון בבית המקדש, הר המוריה. הוא אומר, תדע לך, אסור לישון בבית כנסת. זה ממש הלכה בשולחן ערוך מן הגמרא. אסור לישון בבית הכנסת. אסור, אסור, אסור. בית כנסת זה מקום קדוש מאוד, אסור לדבר. אפילו אסור לשאול אחד לשלום השני. במיוחד בחזרה של תפילת 18, יש קדושות אדירות שאסור לרגע, אסור אפילו לאכול בבית כנסת. אסור לשתות בבית כנסת. אנחנו צריכים מאוד מאוד להיזהר בעניין בית כנסת זה משכן מעט, שזה כמו בית המקדש בכל מקום וקום. ועשו לי משכן ושכנתי בתוכם, ועשו לי מקדש ושכנתי בתוכם. זהו גם בית כנסת וגם כל אדם שהשכינה שורה בו. יעקב, מה אני הולך לישון במקום הזה? איך העזתי לישון? ובאמת, הוא נודר נדר, כתוב דבר אדיר. הוא אומר, וירא ויאמר, מה נורא המקום הזה? אומר, מה זה מה נורא? הוא אומר, נורא זה ארון. הוא ראה ששם יהיה ארון הברית. ארון הקודש שבו יהיו כל הדברים. התורה, הלוחות השבורות, הלוחות החדשות, הצנצנת של המן. הוא ראה הרבה דברים שיהיו במקום הזה. הארון זה המילה הנורא, אותם אותיות. באמת, אנחנו רואים שיעקב נודר נדר, והוא אומר, וידר יעקב נדר לאמור. אז באמת צריך להיזהר מאוד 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 מנדרים. שלמה המלך, כמו שאנחנו יודעים, כתב במשלי פרק י"ח, פסוק 21, אומר שלמה המלך, מוות וחיים ביד הלשון. שבן אדם חס וחלילה נודר נדר ולא מקיים, זה יכול להיות מוות. מוות לו, או לאשתו, או לילדים, חז וחי, אסור לדור נדר ולא לקיים. אומרת הקבלה, כל אדם ואדם נולד עם מכסה מסוימת של מילים, וכמות הזאת היא מסווגת לחייו או לחייה, וצריך להיזהר מאוד מאוד. ברגע שנגמר מכסת המילים הללו, הבן אדם נפטר. ניתן להעריך את המכסה בלימוד תורה. ואסור לדור נדר. אנחנו יודעים שכל פעם שהיה מישהו שנדר נדר בתורה, הייתה בעיה עם זה. אם זה יעקב, אם זה יפתח, אם זה שמשון. אנחנו רואים הרבה בעיות עם נדרים. אומר הקדוש ברוך הוא, עדיף לו לאדם, הגמרא מסבירה שלא ידור נדר. החפץ חיים הקדוש, וגם בגמרא מובא, שבן אדם שאומר, אני הולך לעשות משהו, והוא לא אמר בלי נדר, זה נחשב כנדר. אפילו אם לא עשית, אמרת נדר, אני נודר נדר. אני רוצה להודות לכל הצופים, תודה רבה שאתם איתנו, בבקשה תעבירו את השיעור לכולם, וממש שמחים שאתם איתנו. מאוד מאוד מודים לכם. אז אנחנו רואים שבאמת, יעקב אבינו נודר נדר לקדוש ברוך הוא, כתוב, וידור יעקב נדר לאמור, אם יהיה אלוהים עמדי, ושמרני בדרך הזה, אשר אנוכי הולך, ונתה לי לחם לאכול ובגד ללבוש, וכל אשר תיתן לי עשר עשרנו לך. אני מקצר קצת. אומר הזוהר הקדוש, יעקב אבינו רצה לשמוע את הקדוש ברוך הוא אישית אומר לו את כל הברכות האלה. ובאמת, הקדוש ברוך הוא שמע והחזיר שוב פעם את כל מה שאמר ליעקב, גם כשהוא במצב הער, לא רק בשינה. שאלה נשאלת, מה פתאום יעקב אומר לקדוש ברוך הוא, עשר עשרנו לך? מה זה 20%? מאיפה הוא למד קודם כל על ה-20%? איך הוא יודע שזה 10 וזה 10? מה העניין של, הרי המצווה זה 10%, צדקה צריך לתת מינימום 10%. מינימום, מינימום, לא חשוב מה אתה בחיים, עשר שתתעשר. בן אדם שנותן צדקה, הקדוש ברוך הוא מבטיח שהוא יכפיל לו את זה פי 10. אין כזה דבר, יש שני דברים בתורה, הקדוש ברוך הוא אומר, תנסה אותי, אתה יכול לנסות אותי ולראות, זה צדקה ושבת. כל מה שאתה מבזבז על צדקה ועל שבת, תקבל כפול 10. אומר ככה, דבר אדיר. הרי יעקב, כשהוא עשה את הנדר הזה,
הוא שכח לקיים את זה בחזרה. יעקב היה מחוץ לארץ הקודש 36 שנים. וכשהוא חזר, הוא היה 14 שנה בישיבה של שם ועבר, ואחר כך הוא היה 20 שנה אצל לבן, ושנתיים עם כל הלוך ושוב, עם כל העדרים וכל מה שהיה לו. וכשהוא הגיע לארץ, שכח לעשות את המעשר, עשר, עשרנו, את העשר ועשר. על עקב מעשר ראשון ששכח, רחל מתה בכניסה לארץ ישראל, לכן נאמר, מתה עליי רחל, בגלל שלא נתתי. מעשר, שכחתי את המעשר. אחר כך, מעשר שני, דינה נלקחה, נחטפת וננסת על ידי שכם בן חמור, ימח שמו ושם זכרו. שני אלה, העקב שלא עשה מעשר. אין כזה דבר שלא נותנים צדקה. אסור, אסור, אסור. צדקה, אתה מצדיק השם, צדק השם. ברגע שאתה נותן צדקה, אתה אומר, אני מאמין עם הקדוש ברוך הוא. ובאמת, לכן אמר יעקב, הוא מתה עליי רחל, בגללי. מה זה עליי רחל? כל העניינים האלה שמתה עליי רחל, עליי, זה גם כן ההודעה בחטא וגם ההודעה לגבי הצרות שהיו לו. עליי, אומר זה עין עשיו, האחיין שלי. למד לבן החתן שלי, יוד יוסף בני. ואנחנו רואים שפה, you welcome to come in. I just want a question quickly. I'm in a live broadcast. I know, and I got it. We're not playing in here anymore. We're playing in the other room there. Well, I come and see you. I just wanted to know where you got those lemon squares because they're delicious. I'll get you some more. Huh? From Ralph's. I'll get you some more. I'll get you some more. Well, I'd love to have them, but where do you get them? At Ralph's. Kosher section. Oh, at the Ralph's. I can go there and get them. I'll get them for you. It'll be an honor. Thank you. We have a wonderful ladies group here in the Kollel outside that play bridge, and we do a little Dvar Torah with them. So we give them some cakes and cookies and they love it. So Be'ezat Hashem will continue. So again, סליחה, אנחנו פה ממשיכים עכשיו. אמרנו יש לנו פה קבוצה של נשים שבאות לשחק פה איזה משחק ביחד, נשים מבוגרות, ואנחנו עושים קצת תורה איתם ומביאים להם עוגות וזה. אז היא אהבה אחת מהעוגות הלימון שאנחנו מביאים. אני יודע שגם אדון משה סגב, סגיב, סליחה, אוהב את זה מאוד בעזרת השם. יש לנו עוד עוגה בשבילך, אדון משה. אז בעזרת השם, בעניין ה-20%, אומר הזוהר הקדוש דבר אדיר. בעזרת השם, קצת למדתי בשבת להתכונן לשיעור, יצא איזה חידוש יפה בעזרת השם, אני מקווה שזה באמת יהיה חידוש טוב. הרי מה יעקב פתאום החליט על 20%? הרי ידוע, מצווה זה 10. 10, 10. אומר, זה דבר שבא לי השבת, בעזרת השם, בשבת תולדות, מתכונן כל השבת, אנחנו מתכוננים לשיעורים בכולל במשך השבוע, אז דבר יצא יפה לדעתי, בעזרת השם, מקווה שזה איזה חידוש קטן, בעזרת השם, לכבוד שמיים. אומר, מה זה המעשר הראשון והמעשר השני? מה זה עשר עשרנו לך? דבר אדיר. יעקב אבינו, קודם כל הוא מציין את שני הצדיקים שעשו צדקה בפעם הראשונה בעולם. מי הם שני הצדיקים שנתנו מעשר? אברהם היה הראשון, היה מעשר ראשון. אברהם כתוב שהוא בא אחרי מלחמת העולם הראשונה, שהוא הלך וניצח את 9 המלאכים, 4 ו-5 מלאכים שנלחמו וחטפו את לוט, האחיין שלו, והוא הלך ללחם שם עם אליעזר. וכשהוא חזר, הוא ניצח את כולם. והוא הלך לישיבה של שם ועבר, הוא הלך לירושלים, וכתוב שם, הוא מלכי צדק מלך שלם, זה בבראשית י' ד' הפסוק י' ח'. אומר, בתורה כתוב, הוא מלכי צדק מלך שלם, הוציא לחם ויין, והוא כהן לאל עליון. אנחנו רואים שבאמת, הוא היה הכהן הראשון בתורה, והוא היה כהן אל עליון, איפה? בירושלים. הוא היה למעשה כבר בבית המקדש, לפני שבית המקדש היה קיים. והיה לו שם בית מדרש, ידוע, שם ועבר. ואברהם אבינו בא אליו, ואברהם, הוא מברך אותו, ברוך אברהם לאל עליון, קונה שמיים וארץ. אומר, וברוך אל עליון, אשר מגן צריך בידיך. ואגב, כשאברהם אבינו ניצח,
אמרו המלאכים, ברוך אתה אדוני מגן אברהם. אברהם ניצח 9 מלאכים. יש אומרים שרק הוא ואליעזר, גימטריה 318 אליעזר, אומר ירע עליהם חול והפכו לחצים והרגו את כל 9 מלחמות האלה. וכשהוא בא לשם כתוב, ויתן לו מעשר מכל. אברהם אבינו נתן מעשר למלכי צדק, לשם. מעשר מכל, מסבירים חז"ל, גם ממה שהוא ניצח, הרי הוא הביא איתו הרבה דברים, וגם מה שהיה לו לפני כן, והוא היה מאוד, וכתוב שאברהם היה כבד מאוד, היה מאוד מאוד מאוד, נתן מעשר ראשון בתורה, למי? מלכי צדק, שהוא למעשה כהן גדול. מפה אנחנו לומדים על תרומה הראשונה, שהיא תרומת כהן, מעשר לכהנים, נתן לו מעשר מכל, גם מה שהביא מהמלחמה, כל השלל, וגם מה שהיה לו מלפני כן, נקח את הכל ונתן מעשר. אומר יעקב, עשר, זה המעשר הראשון. העשרנו, אומר יעקב, שוב אני מקווה שזה חידוש שיצא קצת ממני, בעזרת השם, אומר יעקב, מה זה המעשר השני? עשר, העשרנו, עוד מעשר. אומר, אני, יעקב, כנראה מתכוון ליצחק אביו. הרי כתוב בראשית כ"ו שיצחק היה בגרר, ויזרע יצחק בארץ ההיא, וימצא בשנה ההיא 100 שערים. הוא זרע, ופתאום יצא לו כפול 100 ממה שצריך לצאת, ולא כרגיל. אומר הזוהר הקדוש דבר אדיר, מה זה ויזרע? הרי ויזרע ויוד זרע. מלפני שכבר היה לו משהו, נתן מעשר. יצחק אבינו, למעשה, נתן מעשר לפני שכבר היה לו, לא היה לו כלום, היה לו רק זרעים. אבל הוא כבר חשב מלכתחילה לתת מעשר. ויזרע ויוד זה זרע, נראה כתוב, זורע צדקות, מצמיח ישועות. הקדוש ברוך הוא ראה שבליבו כבר הוא תכנן על צדקה שלא הייתה לו, נתן לו 100 שערים כפול 100. וכתוב, אנחנו רואים באמת, ועל זה, ויגדל האיש, וילך הלוך וגדל, עד כי גדול מאוד. אומרים, ויהיה לו מקנה צאן ומקנה בקר ועבודה רבה. מה זה עבודה? זה לא עבודה, עבודה זה הרבה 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 אוצר. אומר, הקדוש ברוך הוא בירך אותו כל כך, כי הוא נתן מעשר כבר לפני שהיה לו. אז אנחנו רואים באמת שהעניין, צדקה תציל ממוות, וגם עם עשר שתתעשר. הרי ידוע, כתוב, חכמים אומרים על הפסוק הזה, מה זה עשר שתתעשר? אומר, עשר תעשר, עשר בשביל שתתעשר. אומר המסביר רבי ישמעאל בגמרא, ברבי יוסי, אומר שעשירי ארץ ישראל, איך הם נהיו עשירים? בשביל שהפרישו מעשרות. כתוב זה במסכת שבת, קי"ט עמוד א', וגם במסכת תענית כתוב שאומנם כלל איסור לנסות את הקדוש ברוך הוא, אסור לנסות את הקדוש ברוך הוא בכלום, אבל מותר, איפה? על שני דברים. כתוב בספר דברים, פרק ו', פסוק ט"ז, כתוב, לא תנסו את אדוני אלוהיכם כאשר ניסיתם במסע, אל תנסו אותי כמו שעם ישראל ניסו אותי 40 שנה עקוד בדור, ואמר עם תועה לבביהם והם לא ידעו דרך חיים. אל תנסו אותי כל מה שעשיתם במדבר 40 שנה, אסור. אבל הוא אומר בעניין אפריש אפריש לך, אומר מותר לנו לנסות את הקדוש ברוך הוא, איפה? הוא אומר בספר מלאכי, פסוק, פרק ג' פסוק י', הביאו את כל המעשר אל בית האוצר, והיא טרף בביתי, ובחנוני, נא בזאת, אמר אדוני צבאות, אם לא אפתח לכם ארובות השמיים, ואריקותי לכם ברכה על בלידי. הקדוש ברוך הוא אומר, כעניין של צדקה, אתם יכולים לנסות אותי. תנו צדקה ותראו מה יהיה. העניין הוא באמת, צדקה זה מצדיקים את הקדוש ברוך הוא. הרי כל מה שיש לנו, מה זה ממון? המילה ממון, זה ממנו. זה מהקדוש ברוך הוא, לא שלנו. כל מה שיש לנו זה מה שנקרא נתן לנו הקדוש ברוך הוא בגלל ההשתדלות.
מי שמגיע לא יקבל, לא חשוב מה, אפילו לא תדע לקרוא ולכתוב, לא חשוב מה תקבל. אם אתה מגיע לך, אם אתה בן תורה ואתה משתדל, למה כתוב, כי תעשה לך. ברגע שאתה מעושה, זה השתדלות. הרי מי מביא לנו את הפרנסה? פרנס השם, הקדוש ברוך הוא מפרנסה. ומה זה ביזנס? בזה נס. הכל משמיים. רק תעשה השתדלות, אבל כשמגיע לצדקה, הקדוש ברוך הוא אומר, אתה יכול לנסות אותי. בזה אני מרשה לך לנסות, גם כן בשבת. אומר הרמ"א הקדוש, למעשה הנותן מעשר כספים נעשה עשיר. למה? כי הוא בוחן את הקדוש ברוך הוא ממנו. וכך אברהם ויצחק בחנו את הקדוש ברוך הוא. יעקב אבינו אמר, עשר עשרנו לך. עוד דבר, אומר, עשר עשרנו לך. לך, גימטריה 50, זה 12 השבטים. תיקחו את 12 השבטים, יש בהם 50 אותיות. יעקב אומר לקדוש ברוך הוא, אני מבטיח לך לעולמים, מהילדים שלי, מבני ישראל, יהיו 20% דתיים. תמיד, תמיד 20%. עשר, עשרנו לך. אנחנו רואים היום בארץ ישראל יש 20% דתיים. באמריקה יש 20% דתיים. באירופה 20% דתיים. בכנסת יש 20% דתיים. עשר, עשרנו לך. יעקב אבינו מבין את עניין המעשר. ובאמת, יעקב אבינו אומר, זה הפעם הראשונה שהקדוש ברוך הוא נתגלה אליו. כי עד היום הוא לא ידע, הקדוש ברוך הוא לא התגלה אליו. דיבר על יצחק, דיבר על אברהם, אבל לא ליעקב, עדיין לא. ואומר דבר אדיר, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, אני, אדוני, אלוהי, מה זה אני? זה פעם ראשונה שהקדוש ברוך הוא אומר, אני. אני זה גם המילה אנוכי. כשהוא אומר, מה נורא המקום הזה, ואנוכי לא ידעתי, אומר הזוהר הקדוש, הקדוש ברוך הוא הראה לו את מעשה המרכבה, ומי הם ארבעה גלגלי המרכבה. כתוב, והנה אדוני ניצב עליו, הקדוש ברוך הוא מראה לו מעליו, אני אדוני, אלוהי אברהם אביך, ואלוהי יצחק, הארץ שאתה שוכב עליה, לך את בני עזרך. ומה יעקב עונה? אכן, יש אדוני במקום הזה, ואנוכי לא ידעתי. המילה אנוכי זה אומר, גם כן מובא לנו ביחזקאל, זה ראשי תיבות של א', אריה, נש, נון, נשר, ח', קירוב, שהוא השור, וי', יעקב. יעקב ראה שהוא אחד מהגלגלים של המרכבה הקדושה. כתוב ביחזקאל, גלגלי המרכבה עוברים, אומרים, המרכבה בנויה מארבע חיות, שהם למעשה חיות הקודש, שפניהם מוסבים לארבע רוחות השמיים, והם נושאות מסע על גבן, כיסא הכבוד. ודמות פניהם פני אדם, פני אריה, אל הימין לארבעתם, פני השור מהשמאל לארבעתם, ופני הנשר לארבעתם. יעקב רואה את מעשה המרכבה, והוא רואה שהוא חלק. מה נורא המקום הזה? איך הלכתי לישון פה עם כל הקדושה, כל הדברים האלה? באמת, יעקב עכשיו בן 63, וכשהוא יוצא מבית אבי ואמו, כתוב, יצא מבית הוריו בברכת הוריו, והלך, כמו שאמרנו, לישיבה של שם ועבר. ובאמת, אומר שמה, גם רבקה הלכה לשם, הרי רבקה, והתרוצצו הבנים בקרבה, ותלך לדרוש את אדוני, לאן היא הלכה? הלכה לשם ועבר. שאלה אותם, וכמובן, אנחנו לומדים שהוא היה שם 14 שנה. דרך אגב, למה 14 שנה? ראה יעקב כבר ברוח הקודש, הוא יצטרך לעבוד 14 שנה. 7 שנים לרחל, 7 שנים ללאה. הלך כנגדם 14 שנה בישיבת שם ועבר. המילה יעקב מבאר שבע, מה האותיות שמה? סופי תיבות עבר. הלך לשם, הלך משבע לעבר. באמת, וילך חרנה, אחרי 14 שנה כתוב, ויקץ יעקב משנתו. תראו, מה זה ויקץ יעקב משנתו? סיים ללמוד את כל המשניות. משנתו זאת המשנה שלו. אומרים למעשה, יעקב למד, מה זה אבן? הוא לקח משניות של אבות
ברכות ונזיקין. הוא אומר, אני צריך את השלושה המשניות האלה בעיון לדעת איך לנצח את לבן. אומר הזוהר הקדוש, דרך אגב, זה מובא בגמרא, גם כן מסכת ברכות, מצווה לאדם ללמוד משניות לפני רצונו לעשות כלשהו. מה זה אומר? אומר, דבר אדיר, ברגע שיש לך בעיה, לך למשנה, תלמד איך לפתור את הבעיה דרך המשנה. מי שלומד משניות, משנה, דהיינו לומד וגם משנה מצב ומצליח. כך היה עם יעקב. ויקץ יעקב משנתו, סיים ללמוד משניות, כל המשניות שהיה צריך. דרך אגב, יש 4,192 משניות כתבו התנאים הקדושים. הם למעשה לקחו אותם האמוראים והסבירו בדיוק מה כל משנה ומשנה היא למעשה. והמשניות האלה הן מתורגמות ל-63 סדרים, 63 מסכתות, ובאמת, כל מה שאנחנו רואים בתלמוד זה איך להיות ולהצליח בחיים. ובאמת יעקב אבינו עכשיו בן 77, וילך חרנה. שוב פעם אמרנו המילה חרנה, זה חרן עם האות ה'. יעקב אבינו הולך בן 77 אל בית חרן לבן הארמי, אח רבקה. אנחנו יודעים שבאמת הקדוש ברוך הוא עכשיו איתו, עכשיו הוא לא ויצא במרוצה, הוא הולך מבסוט, אין לו שום דאגות. הקדוש ברוך הוא מבטיח לו, אני אטפל בך, אני אעשה לך, אני אתן לך אוכל, בגד ללבוש. אומר, מה פתאום יעקב שואל לאוכל ובגד ללבוש? מה קרה פה? אומרים, כשהוא הלך לחרן, עשיו שלח את אליפז, הנכד שלו, להרוג את יעקב. ואליפז, דרך אגב, ממנו יצא עמלק. אליפז, מסבירים בגמרא שהוא היה תלמיד חכם, הוא היה לומד עם יעקב ועם הסבא שלו, יצחק. והוא היה לומד גמרא, והוא בא להרוג את יעקב. וכמובן, יעקב כשהוא יצא, נתנו לו המון המון מתנות שיקח להביא מבנות לבן. מה זה מבנות לבן? אמרה לו רבקה אמו, 4 נשים יהיו לך. מהם גימטריה קטנה זה 4 בנות, כולם יהיו בנות לבן, אחי. הרי ידוע שרחל ולאה תאומות, וזלפה ובלהה תאומות, שניהם, 4 ילדות לבן, משני אמהות. ונתנו לו הרבה הרבה מה שנקרא נידוניה. אבל בא אליפז, רצה להרוג אותו, ויעקב אמר לו, תשמע, יש 4 אנשים, כמו שלמדנו ביחד, נחשבים מתים. אחד מהם זה עני שאין לו כלום, עני מרוד נחשב כמת, או העיוור נחשב כמת. או חס וחלילה, אישה שאין לה ילדים נחשבת כמתה. אז הוא אומר לו, תיקח את כל מה שיש לי, ולך, עזוב אותי ככה, אתה תחשוב שאני נחשב כמת. אמר לו אליפז, אבל למדנו שגם את הבגדים וגם אוכל, צריך לקחת הכל, שלא יהיה לך כלום. ובאמת ככה היה, גם את הבגדים ואת הכל נשאר יעקב רק עם מקלו. במקלי עברתי את הירדן, מה זאת אומרת? הלך, נכנס אל תוך הירדן, אל הנחל הירדן, היה ערום. זימן לו הקדוש ברוך הוא, איש רוכב על סוס, נפל האיש וטבע, לקח יעקב, אבינו, את הבגדים ואת הסוס. אבל לפני כן, כשיעקב אבינו, מה זה במקלי? ממון כל לשון, מתפלל יעקב, אומר, איבדתי את כל הממון, ואני עכשיו מתפלל לך הקדוש, הוא למעשה יעקב אבינו שם כתב את שיר המעלות, אשא עיניי להרים, מאין יבוא עזרי, עזרי מעם השם. יעקב אבינו בהתחלה פחד, הוא אומר, הנה, כל מה שהקדוש מבטיח לי לא קורה, אשמור אותי, אוקיי, אבל אין לי ללבוש, אין לי בגד, אין... הקדוש אומר לו, אל תדאג, הביא לו את הרוכב על הסוס עם כל מה שהוא צריך. בהתחלה הוא אומר, מאין יבוא עזרי? מאין? מה זה מאין? מאין? ממני. בן אדם צריך להאמין בעצמו שהעזרה שלו תבוא בגלל שהוא מאמין בהשם. הוא אומר, אשא עיניי להרים, אני מסתכל על ההרים, מה זה הרים? הורים, אלה ההורים שלי. אני צריך להיות גאה, יצחק, אברהם, מה אני דואג? מאין יבוא עזרי? ממני, העזר יבוא, מאין? כי יש בי את הקדוש ברוך.
והקדוש ברוך הוא זימן לו כל מה שהוא צריך. ובאמת כך היה, לכן נאמר, שוב מחרון הפך וינחם על הרע. לפעמים אתה חושב שדברים רעים, זה לא רע. הקדוש ברוך הוא בכוונה עושה את זה להראות לך ממעמקים קראתיך אדוני. במקום הכי עמוק, תקרא לקדוש ברוך הוא, יעזור לך. הוא מחכה לך בדיוק במקום הכי נמוך. יש מאוד מאוד, דוד המלך מגלה לנו סודות אדירים, התהילים, תילי תילים של מיליוני ניסים. דוד המלך היחידי שכל כך כל כך האמין בקדוש ברוך הוא, אפילו במצבים הכי גרועים. בגלל זה הוא נהיה מלך ישראל. תכף נגיע גם לזה. באמת, יעקב יוצא בזריזות, כמו שאמרנו, אל תירא מרדה מצרימה, כי לגוי גדול השמחה. הוא אומר שבאמת, בעתיד גם עם מצרים יהיה אותו דבר. הקדוש ברוך הוא מוסיף את האות ה' כמו חרן, חרנה, ממצרים. פה מגלה לו הקדוש ברוך הוא מרדה. נכון, מה זה מרדה? הרי יעקב אומר לילדים שלו שהיה רעב, רדו שמה. רדו גימטריה 210. כמו שאמרנו, ראה כבר את רוח הקודש, שיהיה על העבדות 210 שנים. שמה, משה יוציאכם. יעקב יוצא עכשיו בזריזות, אל מה שנקרא, אל הר, מחוץ, יוצא מהר המוריה והולך אל חבן, אל לבן כמובן. והוא עכשיו, כמו שאמרנו, מגיע למקום שהוא כל כך כל כך קדוש. הרי דרך אגב, רק נוסיף פה בעניין סולם, סולם גימטריה ממון. 136, אנשים שיש להם כסף ולא נותנים צדקה, הופך להיות עוני, עוני גימטריה 136. כתוב, הקדוש ברוך הוא נותן לך בשביל לתת לאחרים. אין ברכה יותר גדולה, ברכת הפרנסה שאנחנו מתפללים עליה, תמיד אומרים שנהיה מן המועילים, לתת לאנשים שאין להם. העני הוא לא עני בגלל משהו שאתה, הוא בא לתת לך מצווה, נכון? הוא אומר, עני, תסתכל בעין, בעין שלך. העין זה סוד בגימטריה 70. הוא אומר, מאין יבוא עזרי, נכון? אלה שבאים לתת לנו מצוות, מושיטים את היד, זה לא רק בשבילם, זה בשבילנו, לזכות אותנו במצווה. לכן נאמר, קחו לכם תרומה. מה זה קחו? קחו זה חוק, זה חייב לתת מצווה ותרומות, כי אתה, ברגע שאתה נותן, אתה לוקח מצווה שאף אחד לא יכול לקחת ממך. אין כזה דבר. והסולם מוצב ארצה, וראשו מגיע שמיים. אנשים שמוצבים על האדמה פה, ונותנים צדקה, ראשם בשמיים. צדקה תציל ממוות, וכמו שנאמר, נותן צדקות, מצמיח ישועות. יש הרבה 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 סודות בדברים האלה. המלאכים, כמו שאמרנו, הם למעשה, מלאכם יצווה לך לשמורך בכל דרך. מה זה המלאכים יצווה לך? יצווה מן המצווה. כל מצווה שאתה עושה, אתה יוצר מלאך. וכל חז וחלילה עבירה, אתה יוצר שד, שבא בתור מלאך מקטרג, מלאך סנגור, אלה מלאכי המצוות, ומלאכים הסנגורים באים להעיד עליך על כל מצווה ומצווה שעשית. אתה יוצר מצוות, אתה יוצר מלאכים. אחז וחלילה, אם אתה יוצר עבירה, אתה יוצר מלאך קטגור שבא ומעיד נגדך. ולכן הסולם הינו האדם, אומר הזוהר, גופו בארץ וראשו מגיע השמיימה. תמיד תשתמש בראש. מה זה ראש? ראש זה הראש, זה הדבר הכי גבוה בגוף. אומר, איך אתה תהיה מלך? מוח, לב, כבד. תחשוב טוב טוב במוח, תעשה טוב. ואהבת את אדונך בכל לבבך, נכון? ואל תהיה לכבד שיהיה כבד מדי. מה זה כבד? מי שחז וחלילה עושה את ההפך, זה מה שבלעם אמר. כלם, כלם זה אנשים הפוכים, ששמים קודם כל את הכבד, אחר כך לב, אחר כך את המוח. הוא אומר, תהיה מלך. מלך זה אנשים שבאמת מבינים שכל מה שהם עושים בעולם הזה, להגיע השמיימה. ובאמת, כך אנחנו נבין את גדולה הקדוש ברוך הוא. אומרים שהמלאכים, קודם כל השתדעו, יש מיליונים, טריליונים של מלאכים. אין סוף למלאכים. כל יום ויום נוצרים המון המון מלאכים בכל המצוות בעולם.
יש כל מיני סוגי מלאכים, כמובן יש מלאכים עולים שהם תמיד מטפסים בדרגות ההשגה והדבקות בבורא, אומר רבן איש חי, ויש מלאכים יורדים, אלו חז וחלילה עם מצב שקיבל להניג את אנשי הרצל למדם, שבאים בעיות לעולם, זה בגלל שחז וחלילה אנחנו לא עושים מספיק מצוות. הרי ידוע בגמרא, כל הפורעניות שבאות לעולם לא באות אלא כדי להעיר את בני ישראל. הוא אומר שבאמת, כשהקדוש ברוך הוא אומר לו, ופרצת ים בבקרת מהצפונה ונגבה, זוהי שושנת הרוחות. הוא אומר, צפונה זה צפון, דרומה זה נגבה, ימה מערב, קדמה מזרח. כמו שאמרנו, אלה גם כן אותיות צדיק, נכון? צדיק, צפון, דרום, ימה, קדמה. דרך אגב, באנגלית קוראים לזה נוז. נוז, המילה נוז, חדשות, זה ארבע שושנות העולם. נוז זה North, East, West and South. ברוך הבא לחברנו יהונתן הרוש. דרך אגב, יהונתן הרוש הקדוש, ברוך השם שיזכה להמון המון הצלחות. אחד מהתומכים של הכולל, ברוך השם. בן אדם אדיר. דודו הקדוש, זיכרונו לברכה, הרב בוזגלו אומר, אל תשתמש בשם שלך בקיצור, אסור. מי שמקצר שמו, מקצר פרנסתו, מקצר חייו. מאוד מאוד חשוב. אם קוראים לך יהונתן, אל תקרא לך עצמך יוני. אם קוראים לך יעקב, אל תקרא לעצמך ג'ק. כל מיני קיצור, אין, אסור, אסור. מהשם שניתן לך מן השמיים, זה מאוד מאוד חשוב. זה בין אבא, אמא והקדוש ברוך. מה זה השם? נתן השם, נשמה. השם נתן שם, השם בתוכו, וחובה תמיד להשתמש בשם במלא, במלואו. אז לא לקצר בשמות, בעזרת השם, חשוב, חשוב מאוד. כמו לדוגמה, אליהו, אלי, או להגיד חס וחלילה, יהונתן, יוני, כל הדברים האלה, בנימין, בני, רואים בנימין נתניהו, בני גנץ, right? כחול ולבן. מה זה כחול ולבן? זה לא הצבעים של הדגל שלנו. כחול ולבן שלהם זה השמאלנים. כחול, הכל חול, לבן כמו לבן הרמאי. ובאמת אנחנו רואים שעכשיו יעקב הוא מגיע ללבן, בית לבן, וכמובן אחרי שהוא מתפכח מכל מה שקורה והוא מוכן עכשיו ללבן, באמת כל העניינים שהוא הגיע עכשיו, הוא למעשה להוציא את ניצוצות הקדושה מבית לבן. ובאמת, יעקב מגיע והתורה אומרת דבר אדיר, וישא יעקב רגליו, הייתה לו קפיצת זמן עכשיו, הרי ידוע שיש קפיצת זמן בתורה, עם אליעזר לדוגמה, עם אברהם, עם יצחק, עם יעקב, ממש דברים, טיול שצריך לקחת 17 יום, לוקח שעה, שעתיים. אני אוהב אותך, יונתן הקדוש, אני אוהב אותך, מותיק. אני משמור אותך ואת אשתך שרה הקדושה ואת הילדים החמודים. בעזרת השם נתראה בארץ הקודש בקרוב. אומרים דברים כאלה, אומר ככה, וישא יעקב רגליו וילך ארצה בני קדם. מה זה ארצה בני קדם? תדעו לכם, אומרים שאברהם אבינו שלח את כל הילדים של ישמעאל וכל קלקטורה, נתן להם מתנות. אלה כל הגויים שהתפזרו בכל העולם, ורק את יצחק כמובן השאיר בארץ הקודש. וירא והנה באר בשדה, אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, בכל מקום יש באר. באר זה מה שנקרא תורה, מים חיים, באר, נכון? לבאר את התורה. אין כזה מקום שאפשר ללמוד בו תורה. אז אנחנו רואים שבאמת בא יעקב עכשיו לבאר. כמו שאמרנו, באר זה כמו אותיות בר באנגלית. בר, אנשים חס וחלילה פוגשים נשים בבר, אחר כך שואלים למה הם מתגרשים. לך לבאר, לך למקום תורה, שיהיה לך אישה עם יראת שמיים, שמכבדת אותך ואת השבת ואת הקדוש ברוך הוא, וכמובן אותו דבר, אישה צריכת לבאר, ללכת למצוא גבר טוב, ששומר שבת, מכבד את עצמו, מכבד את האלוהים. ובאמת, תמיד ככה אנחנו רואים שבאמת, עם כל הדתיים, אחוזי הגירושים הם מזעריים ביחס לכולם. ממש, ממש, היום אנשים כמעט חס וחלילה, כמעט 68% מתגרשים.
באמריקה אומרים זה 126. למה? כי הם עושים את זה פעמיים. אבל בכל מקרה, צריך להיזהר מאוד. והשדה, זה מה זה שדה? אומר יעקב אבינו, הרי התברך בשדה יצחק שהיה בשדה, שהוא למעשה גן עדן. מי שמתעסק בבאר, מבאר את התורה, ובאמת שאנחנו אומרים אש דת למו, מה זה אש דת למו מימינו? צריך שיהיה לך תלמוד בידך, בגלל זה אנחנו כותבים מימין לשמאל. נכון, עברית כותבים מימין לשמאל. הוא אומר באמת, והוא רואה שם שלושה עדרי צאן רובצים עליה. הוא אומר, מה זה שלושה? כל הגלויות שעכשיו אנחנו בגלות, מה שנקרא רומי, גלות הנצרות, אדום, שהיא הגלות האחרונה, בית מקדש ראשון, שני, שלישי. הוא אומר, מן הבאר ההיא ישקו העדרים והאבן הגדולה, על פי הבאר. הוא אומר שבאמת, למעשה, רואים שבאים לפה, גם מבחינה פיזית, המון המון רועים, והם צריכים המון המון אנשים להזיז את האבן. ונאספו שם כל העדרים וגללו את האבן. אומרים שהיו כמעט איזה 36 רועים מוזיזים אבן אחת. הייתה אבן ענקית, היה להם רק באר אחת, בכל חרן. חרן, מה שנקרא חרון, חרן הקדוש ברוך הוא מאוד כועס על המקום הזה. אין לו, היה להם מים. מקום אחד היו לוקחים ומכסים מהר. ומחזירים על פי הבאר למקומה. הוא אומר להם, יעקב, אחי, מאן אתם? הוא אומר, יעקב, אחים שלי. מה זה אחים שלי? הרי היום אנחנו יודעים בישראל, זה מושג מאוד פשוט. אחי, מה נשמע? אחי, אחי, אחי. מפה זה הגיע. יעקב אבינו אומר, תדע לך, אפילו שאתה הולך לגויים, תתחיל איתם באהבה קודם כל. אחי, מה העניינים? מה המצב? אל תתחיל לשאול שאלות בלי קודם כל להגיד להם שלום יפה. כי מה קורה? ברגע שאתה מתחיל בטוב, כל המוח שלהם מסתדר אחרת. זה כמו חס וחלילה, אם הילד שלך עושה איזה טעות. אתה בא אליו, אומר לו, מותק, איזה צדיק אתה, מה נשמע? ואחר כך אתה אומר לו, מה קרה בבית ספר? מה, אפשר לתקן את זה? בוא נעשה ביחד. לעולם הילד יאהב אותך בגלל שקראת לו אחי. באת אליו בטוב, באהבה, נתת לו מחמאה. זה לומדים את זה מיעקב אבינו. ושואל אותם כמובן, אתם מכירים את לבן בן נחור? אנו מדגיש פה לבן בן נחור, יש פה גם כן נכון, זה חרון. ואמרו ידענו, כן, כן, הם מאוד קצרים איתו דרך אגב, למה? הם לא אוהבים את לבן. למה? לבן היה נבל הארמי, מה זה רמאי? הארמי. הוא היה רמאי, היה כל הזמן גונה וגוזל ומתחמן, ואת כולם, אפילו את הבנות שלו, תכף נראה. ובאמת, לא נוכל עד השספו, הוא אומר להם, נו, מה קורה? השקו את הצון, אתם עכשיו מתבטלים. לכו. אומרים, אנחנו לא יכולים, אין לנו מספיק אנשים להוזים שאת האבן. אתה יודע, אנחנו אומרים, זה אבן כזאת ענקית, שבאמת דבר אדיר קורה פה. וכתוב, עודנו מדבר עמם, ורחל באה עם הצון, אשר לאביה כי רואה היא. אנחנו אומרים שבאמת, דבר אדיר. אומרים שרחל אמנו, זכרונה לברכה, מפה אנחנו לומדים איזה גדולה, גדולה, גדולה האדירה הייתה לרחל. רחל אמנו למעשה, היא באה, כתוב, הנה רחל, והנה זה שלא בדרך כלל היא באה, בדרך כלל לאה הייתה יוצאת, או היו יוצאות השפחות, או היוצאות כולם להביא מים לבית לבן. אבל באותו יום שלח הקדוש ברוך הוא את רחל. והנה, דהיינו, זה לא מקרה, זה, מה זה מקרה? רק מהשם, אין מקרה. מהשם קרה, אין מקרה. הכל מהקדוש ברוך הוא. ואנחנו רואים שבאמת, יעקב רואה, ויגל את האבן מעל פי הבאר לבד. פה בדרך כלל לוקחים 30-40 אנשים להוזיז את האבן. בא יעקב, מוזיז. רש"י אומר, זה כמו להוזיז פקק מבקבוק. ככה בעדינות. יעקב היה מאוד חזק, דרך אגב. אומרים שיעקב אבינו היה בו את היופי של אדם הראשון, וכוחו של אדם הראשון לפני החטא. היה חזק מאוד מאוד מאוד. ואומרים שבאמת, כשהוא ראה את רחל, וישק את צאן לבן אחי אמו,
הוא משקה את הצון קודם כל. אנחנו רואים שבאמת כתוב, ויהי כאשר ראה יעקב את רחל בת לבן אחי אמו, ואת צון לבן אחי אמו, ויגש יעקב ויגל אבן מעל הבאר, וישק את צון לבן אחי אמו. שלוש פעמים מוזכר פה אחי אמו. נשארת השאלה, מה זאת אומרת אחי אמו? למה יעקב עושה את זה? מסביר, זהו כיבוד אב ואם. אפילו שאתה לא ליד אבא ואמא, הוא אומר, אחי אמו, זה לבן, זה אח של אמא שלי, אני מכבד את אמא שלי פה, אני עושה מצוות בזכותה. כתוב, כבד את אביך ואת אמך, למען יאריכון ימיך. לא חשוב איפה אתה תהיה, צריך לעשות כבוד להורים. מצווה מאוד תמיד, גם לזכות את ההורים, להגיד בזכות אבי, מורי, אמי, מורתי, למדתי ככה וככה, כי זה באמת מזכה אותם דבר אדיר בגן עדן, במיוחד אם הם נפטרו כבר, מעלה אותם מעלה, מעלה, יש סגולה מאוד קדושה. למדנו מהרב בוזגלו, זכרון צדיק לברכה, מי שמסדר שולחן שבת ביום חמישי בלילה, מעלה את כל משפחתות הנפטרת, מעלות מעלה מעלה בגן עדן, ביום חמישי בלילה, שזה כבר למעשה יום שישי. אומרים שכל מה שהוא עשה זה לכבוד אמו, בגלל שאפילו לבן רמאי וגנב, תכף נראה וכל מה שזה, הוא אומר, אני עושה כבוד לאמא שלי. ובאמת, אחרי שהוא משקה, כתוב, וישק יעקב לרחל וישא את קולו ויבק. יעקב מנשק את רחל ובוכה. פה הזוהר הקדוש אומר דברים אדירים. מה זאת אומרת וישק? יעקב הבין שהוא לא ראוי עדיין לרחל. יעקב קנה את הבכורה להינשא ללאה. כתוב, ואלה, מה זה ואלה, נכון? אלה, לאה, 36. כל ה-36 שנים האלה שעכשיו יהיה מחוץ אביו, זה בזכות רחל הקדושה. דבר אדיר, מאוד מאוד מאוד. יעקב אבינו פוגש את רחל והוא בוכה. הוא רואה שרחל למעשה, הוא לא יכול להינשא אליה עוד. רחל כרגע היא בת 5. לכן הוא גם אגיד לאבא שלה, אני רוצה לעבוד 7 שנים, שתהיה בת מצווה. בת מצווה כבר מותר להתחתן. דרך אגב, בזמן הגמרא, בית המקדש, כהנים היו מתחתנים עם ילדות בת 12, כי הם כרגע בנות מצווה, טהורות, ויכולות להביא בן זכר. אישה, כי תזריע בן זכר, וילדה אומרת, וזה לומדים שבאמת, בת מצווה למדנו מיעקב, שהלך לחכות 7 שנים, כי הייתה בת 5. והוא גם ראה ברוח הקודש שהיא לא תיקבר איתו במערת המכפלה. והוא ראה המון המון דברים, והוא בכה עליהם. ואנחנו רואים שבאמת, יעקב, ויגד יעקב לרחל, כי אחי אביה, יעקב אומר לה, אני אח של אבא שלך, לבן. רחל אומרת לו, מה אח? אתה בכלל לא אח. הוא הדוד שלך, כן, אבל לא אח. הוא אומר לה, אני התעסק איתו כמו שתעסקתי עם אחי עשיו. כרי כתוב בעשיו פעמיים איש איש, נכון? ביעקב פעם איש, תם יושב אוהלים. יש מתנה שצריך להיות איש, כמו אנשים שמולך, להילחם בהם בצורה מתוחכמת. ועל זה אומרים שבאמת כל העניינים האלה, יעקב מבין דבר אדיר. יעקב אבינו אומר, תגידי לאבא שלך, אני אחיו, שיזהר. כמו שהתעסקתי עם אחי עשיו, אני יכול לנצח גם אותו. והרי ידוע, והיא כשמוע, כתוב, כי אחי אביה וכי בן רבקה, הוא ותרץ ותגד לאביה. היא שומעת את כל זה, והיא הולכת להגיד לאבא שלה בדיוק מה שיעקב אומר. ובאמת, כל העניינים של יעקב, הוא רואה דבר אדיר ברחל הקדושה. רחל, למעשה, זה קודש הקודשים שבזכותה ושבו בנים לגבולה. הרי כתוב בספר בירמיהו דבר אדיר. כה אמר אדוני, קול ברמה נשמע, נהי בכי בתמרורים, רחל מבכה על בניה, ויש תקווה לאחריתך, נאום אדוני, ושבו בנים לגבולם. דבר מאוד מאוד. מה פתאום הקדוש ברוך הוא עכשיו מבטיח לרחל כל מיני דברים? תכף נגיע מה כל העניינים האלה. יעקב אומר לרחל, ויגד יעקב לרחל, כי אחי,
אביה הוא מסביר לנו, שמואל הנביא כתב בשמואל א', ישנה מחויבות לעם היהודי, עם נבר תתעבר ועם עיקש תתפל. אל תהיה תמים, תהיה כמו יעקב. בזכות תמים, תם תורה ומצוות, הוא היה גם איש, הוא יכל להתמודד עם כל איש. איך? עם נבר תתעבר. אם הוא נבר, אם הוא בן אדם לא טוב, אתה צריך לתת לו באותו מטבע. נכון? תהיה פיקח. דוד המלך אומר, בתחבולות תעשה לך מלחמה. איך מנצחים? בתחבולות. אנחנו רואים היום עם ישראל, ברוך השם, מהמעט שנשאר בנו, כי היום מדינת ישראל כמעט 80%, זה אלוהים ישמור. ואנחנו מצליחים להתמודד עם 22 מדינות עוינות כל יום. כל פעם אנחנו 20 צעדים קדימה. זה מהקדוש ברוך הוא, לא מזכותנו, אבל זה בזכות התורה. הוא אומר ככה, כשהוא פוגש את לבן, מה הוא אומר לו? יעקב פוגש את לבן. ויהי כשמוע לבן כי שמע יעקב בן אחותו, וירץ לקראתו, ויחבק לו, וישק לו, ויביאו לביתו. לבן בא, אומר, יעקב מגיע אלינו, לפני כן בא אליעזר, נתנו לו את רבקה עם 10 גמלים מלאים בכל טוב, זהב, כסף, מטבעות, יהלומים, כל מיני. אומר, מה זה? העבד בא ככה, על אחת כמה וכמה יעקב, בטח כפול 100. הוא רואה את יעקב, אין עליו כלום. במקלי עברתי את הירדן, רק עם המקל היה לו. אז הוא מחבק אותו, אומר, אולי מחבית בזה, היהלומים, בבגדים, מחבק, בודק אותו. דרך אגב, זו שיטה טובה, אנחנו עושים בבית כנסת, כל פעם שבא איזה מישהו חדש, אני הולך מחבק אותו וממשש לו את כל הגוף לראות שאין עליו נשק. אומר, זה אפשר ללמוד אפילו מלבן כזה דבר. באמת, אחר כך אומרים, מנשק אותו. מה זה מנשק אותו? בתוך הלשון, שם בפיו, אומרת הגמרא, לבדוק אם הוא מחביא יהלומים בפה. כלום. ויביאו אל ביתו, אומר, טוב, נו, זה מה לעשות, זה בן דוד, הוא אחיין שלי. אמא שלו זאת אחותי, אני אביא אותו הביתה. ויספר ללבן כל הדברים האלה. דרך אגב, רק שתדעו, יעקב נענש על כמה דברים. יעקב היה אמור לחיות 180 שנה, כמו אביו יצחק. והוא נלקח כשרק היה בן 147. 33 שנים נלקחו מחייו. למה? נראה תכף גם בפרשה הזאת, שרחל הייתה עקרה 7 שנים, והיא מבקשת שיעקב יתפלל. הוא אומר לה, מה? והוא כעס עליה, מה? אני תחת אלוהים. וגם כן, כשהוא הלך למצרים, הוא התלונן על מה שקרה לו 33 מילים, ירדו לו 33 שנים. כשהוא מדבר עם פרעו, 33 מילים הוא משתמש בהם, ספר לו על כל תלאות רחל, יוסף, כל הדברים האלה, לבן, עשיו. 183 נפטר בן 147. מאוד צריך להיזהר במילים שלנו, לא להתלונן. חז וחלילה. ובאמת, אחר כל הדברים האלה, הוא שוב פעם דיבר על כל הדברים, והוא אומר לבן, אח, עצמי ושרי אתה, אומר לו, אתה משפחה, בוא, שב איתי חודש ימים. נו, תשמע, אתה יכול לשבת פה, אבל עד חודש, לא יותר מזה. מעבר לזה אתה צריך כבר לעשות, לשלם, צריך לעבוד, צריך לעשות משהו. אבל מה, אתה לא תעבוד אותי בחינם. דרך אגב, חינם גימטריה 98, ישנם 98 קללות בפרשת כי תבוא. מי שלומד תורה כמו שצריך, יוצא לחופשי חינם. מגיע לו גן עדן, כל ה-98 קללות האלה מתבטלות. הגיד לי, מה משכורתך? הוא אומר לו, אוקיי, מה אתה רוצה שאני אשלם לך? התורה אומרת, וללבן שתי בנות, שם הגדולה לאה ושם הקטנה רחל. אומרים שבאמת עשו שידוך לאה לעשיו, ורחל ליעקב, ועיני לאה רכות. אומרים שבמסכת, אם אני לא טועה, סנהדרין,
אומרים שלאה הייתה יושבת על אם הדרך ושואלת על השידוך שלה, מי עשיו הזה, איך הוא? והם מספרים לה שהוא רוצח ואנס, והייתה בוכה עד שירדו לה כל הריסים מן העיניים. הייתה בוכה עיני הרכות שהיו ריקות מריסים, אומר המדרש. הייתה בוכה והייתה צדקת, והיא אמרה, למה אין לי שידוך כמו יעקב? איש תם, יושב אוהלים, למה? מה עשיתי? ובאמת רחל הייתה שומעת את זה תמיד. וכתוב, ורחל הייתה יפת תואר ויפת מראה. יפה יפייה הייתה רחל. דרך אגב, זה נאמר גם על יוסף. ואומרים ש... יש בגמרא מקום אחד שאומר שהייתה גאה ביופייה רחל ונענשה. אפילו שהייתה בת 5, אסור להתפעל מהיופי, צריך להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. ויהב יעקב את רחל ויאמר עבדך, 7 שנים יעקב מתאהב ברחל. דרך אגב, נשאלת השאלה, מה בא לפני מה? אהבה לפני נישואים או נישואים לפני אהבה? אז אנחנו רואים ביצחק, לדוגמה, כתוב שיצחק, והתנחם יצחק, ויקח אותה לאישה, ויהביה. קודם כל, הוא התחתן, ואז הוא אהב את רבקה. פה אנחנו רואים שיעקב אוהב את רחל כבר לפני. נשאלת השאלה, מה העניינים פה? עוד לא התחתן איתה. איך הוא יודע שהוא אוהב אותה? הרי רק כשמתחתנים, אוהבים אחד את השני. ההתחלה, כמו דרך אגב, בעניין השידוכים והכל, היום, תדע לך, אסור בכלל להיות ביחד, אסור לישון באותו דירה, אסור דייטינג, כל השטויות, אסור, אסור, באמת. זה אומרים, אתה רוצה לראות מי זאת אשתך, תראה מי האחים שלה. איך הם מתנהגים, ההורים שלה, ולפי זה תדע אחי. ובאמת, יעקב רואה פה דבר אדיר, ללבן לא היו אחים, בנים, סליחה, היו רק בנות. אבל הוא אהב את רחל. למה הוא אהב את רחל? הוא, כמו שאמרנו, הוא ראה ברוח הקודש המון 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 דברים. וכל עניין של רחל, יש פה דברים אדירים מהזוהר הקדוש. אומרים שלמעשה הוא אהב את רחל בגלל הגדולה של רחל. אפילו שהוא עשה תנאי, הוא אומר לו, אני אעבוד בשבילך 7 שנים עד שתהיה בת 12. ואני רוצה שתן לי אותה, את רחל, בתך הקטנה. הוא מתאר אותה גם כרחל, אומר ללבן, אל תביא לי רחל אחרת. הבת שלך היא, אל תביא לי בת אחרת. והקטנה שהיא הצעירה שלך. באמת, לאה ורחל היו תאומות. לאה הייתה גדולה מרחל במספר דקות. ויעקב משביע את לבן, ויאמר לבן, טוב תתי אותה לך. הוא אומר, עדיף לי שאני אתן אותך לך ולא לאיש אחר. מפה אנחנו לומדים, לבן למד את זה מפרעו. פרעו למעשה נתן את הבת שלו הגר לאברהם ושרה, נכון? פרעו שהיה מלך פרעו, כל אפריקה, שחור גמד. הוא אומר לשרה, תיקחו את הבת שלי שהיא נסיכה, אני מעדיף שתהיה איתכם פה. בארץ הקודש, בתור עוזרת, בתור שפחה, ולא תהיה פה בתור נסיכה. לבן מבין אותו דבר. הוא אומר, אני מעדיף שהבנות שלי, שהבת שלי תהיה איתך, ולא אחד מהאנשים. אנחנו יודעים מי אנחנו. אנחנו אנשי חרון. הקדוש ברוך הוא כועס עלינו כל הזמן. הוא אומר, שתדע לך, בגלל שהיה באר אחד בחרן, רואים כמה הקדוש ברוך הוא כעס על המקום. והמים היו תמיד מה שנקרא למטה, והיו צריכים להוציא אותם, ולא היה הרבה, והיו מכסים, תמיד אבן כזאת כבדה שאף אחד לא יגנוב, מראה על יחוס המקום. וכמובן, שבע עמדי, ויעבוד יעקב ברחל 7 שנים, עובד ברחל, ויהיו בעיניו כימים אחדים. כשבן אדם אוהב מישהי, או כשמישהי אוהבת מישהו, הזמן אין לו כבר חשיבות. הרי מה זה שעון בעברית? למדנו מיונתן הרוש, שעון זה מילה עונש. כשיש שעון אתה כל הזמן בלחץ, מה שעה, מה שעה, מה שעה. בגלל זה המון המון רבנים לא לובשים שעון, אין להם בכלל שייכות לזמן, הם מעל הזמן, מעל הטבע. הרי כל העניינים של השעון, כשהקדוש ברוך הוא אומר מה השעה, מה זה מה השעה?
מה עשה השם? איפה אתה נמצא בשעה הזאת? אייקה, איפה אתה עומד? הוא אומר, תדע לך יעקב, בזכות האהבה של רחל הקדושה, השבע שנים נראו לו כשבע ימים. וכמובן, הוא חושב, אומר, ויבוא יעקב אל לבן, הווה את אשתי, כי מלאו ימי ואבוא אליה. הרי הם עדיין לא נשואים, איך יעקב קורא לה אשתי? מסבירים בעניין קידושין וירוסין. ברגע שיש קניין, אפילו המאורסה, מה זה מאורסה? שהיא אסורה, גם לך וגם לאף אחד, היא קדושה בשבילך, יש קניין. שקונים, יש את הכתובה, מה זה כתובה? הרי ידוע שבאיש ואישה יש מחנה משותף של אש, ואות יוד בגבר ואות ה' באישה, נכון? אישה עם יוד זה הבעל שלה, זה לא אישה, זה זכר. הרי כששאלת השאלה, אוקיי, יוד ה', כשיש ביניהם השם, האש היא אש טובה, מחממת. כשהיא לא טובה, היא שורפת. איך פה שני האותיות האחרות? יוד ה' וו ה', בכתובה כתב וו ה'. כשעושים את הכתובה, משלימים את שם השם. יעקב הייתה לו כתובה, אומר, זאת אשתי כבר. מה עושה לבן? כמובן, לבן נבל, עושה דבר מאוד, דבר אומר שהוא, ויאסוף לבן את כל אנשי המקום. הוא אומר לכולם, תשמעו, יש לי פה איזה רעיון, ראינו יעקב בא אלינו שבע שנים, יש מלא מים, כולנו נתברכנו, יש הרבה הכל שפע. צדיק בא לעיר, מוסיף שפע. בוא, אני אתן לו את הבת שלי לאה במקום רחל, אבל אני רוצה שכולכם תהיו בשקט, אל תגלו לו. אמרו לו, מסכימים? הוא אומר, אוקיי, תנו לי משכון. לקח את המשכון, ולמעשה הלך לכל בעלי העסקים, עשה איתם כזה, תתנו לי שלא תשקרו ולא תגידו לא. עשה משתה, בדרך כלל עושים משתה אחרי החתונה, לא לפני החתונה, נכון? היום אנחנו צריכים להבין דבר אדיר. כל מה שקורה בתורה זה איך החיים להתנהג ואיך להבין ואיך לעשות כל דבר. פה רואים שהגויים עושים משתה, אנחנו עושים קידושים ואחר כך אוכלים, נכון? אומר שהוא עשה משתה ורק אז ויהי בערב ויקח את לאה ביתו ויבוא אותה אליו ויבוא אליה. ויתן לבן לה את זלפה שפחתו. אנחנו רואים שפה זה העניין של מה שנקרא גבר נותן נידוניה, ואב הקלה גם כן נותן נידוניה. מפה אנחנו לומדים שלבן נתן את השפחה שהיא זלפה כנידוניה ליעקב. עכשיו, הרי ידוע שהיה ערב. יעקב אבינו חושב שהוא הולך להתחתן עם רחל. האמת הוא ידע שזאת לא רחל. תכף אנחנו נראה למה הוא ידע. והיא בבוקר, והנה היא לאה. טוב, מה קרה פה? מסבירים, of course, בגמרא שרחל הקדושה גילתה את הסימנים לאחותה לאה. אומר הזוהר הקדוש, כשיעקב אבינו נפגש והוא בכה עם רחל, אמר לה, תקשיבי, אני אתן לך סימנים, שבאותו לילה הנישואים, היא אמרה לו, תשמע, אבא שלי הוא מאוד נבל, הוא אבא שלי, אבל הוא חושב שאנחנו שפחות שלו. כל החיים הוא לא עושה לנו שום דבר טוב, מה שיותר מנצל אותנו, מעביד אותנו. הנה אני, הבת הקטנה, הולכת להביא מים מהבאר, יש לו עבדים, שפחות, שולח אותי, אני כמו שפחה. אז הוא אומר לה, נתן לך סימנים שהם ראשי תיבות חינה. חינה, חלה, נידה, הדלקת הנר. שלושה מצוות שנשים חייבות בהם בקדושה ובטהרה. ואמר, כשאנחנו בלילה לנישואים, הרי אצל הגויים וכמובן אצל היהודים, צריך ללמוד מפה בערב, יש מה שנקרא צניעות, חושך, אין בכלל. אומרים שבאמת כל מצוות הבאת ילדים לעולם חייבת לעשות בלילה. אסור לעשות את זה ביום. אומרים, בילד שנולד ביום, תדעו לכם שהיה מעשה ביום. מסביר הזוהר הקדוש, בערב היא בוקר. כל הבריאה צריכה להיות בערב. בבוקר אתה יכול לבקר, לראות מה באמת יצא. כשיהיה אור והיא אור, זהו למעשה היהדות. ומצווה להביא ילדים,
ולעשות את המצווה של הפרו ורבו בערב. דבר אדיר למדנו מהרב המקובל, הרב נתנאלי הקדוש. הוא אומר, מי שרוצה שיהיו ילדים קדושים, שיעשה את זה עם אשתו אחרי טהרה, מקווה תהילים, בערב שישי אחרי חצות הלילה של יום שישי, שזה כבר שבת. היום שעה זמנית, אם אני לא טועה, זה 12:34 חצות. זאת אומרת, זה הזמן הכי קדוש להביא ילדים נשמות קדושות לעולם. ובאמת, רואים שהיה ערב, כתוב פה, נכון, ויקח את לאה ביתו ויתן ללבן, זה היה בערב, יעקב לא ראה כלום. אומרים שרחל הייתה שם מאחרי הפרגוד, יעקב שואל את לאה, מה הסימנים? ורחל עונה לו. עכשיו, רחל, זה הכל כל יעקב, הכל כל רחל. כל כל אין שני לו. אי אפשר, אפילו יצחק, כשהוא שמע את בנו יעקב, אומר לו, בני, מדי, הכל כל יעקב, אני מזהה את הכל שלך. יש שלושה דברים שאי אפשר לעולם שיהיה כפילות. כל, עין וטביעת אצבע. לעולם אי אפשר שיהיה שניים אותו דבר. ובאמת, יעקב זיהה את רחל, את הקול של רחל שעונה בשביל לאה. יעקב הבין דבר אדיר, אדיר, אדיר. יעקב אומר, למעשה, מה שרחל עשתה, היא הצילה את עם ישראל. נתינת הזכות ללאה היא למעשה הייעוד של כל אדם ואדם. אומרים דבר מאוד מאוד אדיר. אומרים שבאמת רחל, כשהיא נתנה את הרשות ואת הזכות לאחותה להינשא, היא הבינה דבר אדיר. אומרת כזה דבר. קודם כל, אם אני לא אתן את הסימנים, לא יהיו 12 שבטים. אם אני לא אעשה את הייעוד שלי בעולם הזה, לפעמים אנחנו חייבים להקריב דבר מאוד מאוד קשה לנו. לא מבינים למה. מה הקדוש ברוך הוא עושה לנו ניסיונות כאלה? רחל עמדה בניסיון הכי הכי גדול בתורה. אומרים שזה יותר גדול מעקדת יצחק, יותר גדול מעשר הניסיונות של אברהם, עשר הניסיונות של יצחק, עשר הניסיונות של עם ישראל. רחל, מה שהיא עשתה זה מעל הטבע ודבר אדיר, אדיר, אדיר. אומרים שבאמת רחל נתנה את הסימנים. כי הרי ידוע שהיא הייתה עקרה 14 שנים. וכשהיא נתנה את הסימנים, יעקב התחתן בן 84, שבוע אחרי החתונה של לאה, הוא התחתן עם רחל. ולמעשה, על ידי נתינת הסימנים, רחל קידשה את כל העולם כולו. ואמרה, ברוח הקודש אני רואה שלאה יצא ממנה משיח. יהודה יצא ממנה. יהודה זה יוד ה' ו' ה' ואות ד'. דוד המלך יצא מלאה. וממנה יצא יוסף, משיח בן יוסף. רק יוסף יכול להרוג את עמלק. עד שיוסף לא נולד, הם לא יכלו לצאת מבית לבן. כולם נולדו בבית לבן, חוץ מבנימין שנולד בארץ. הוא היה צבר היחידי. ברגע שיעקב היה בן 84, בין 84 לגיל 91, 7 שנים, נולדו לו כל הילדים. אומרת הגמרא, שמסופר בראשית כ"ט, פסוק למד ב', ראובן נולד ללאה ראשון, היה בסוף 84 ליעקב. אחר כך נולד ללאה בן שני, היה בן 85. לוי, הבן שלישי, נולד ללאה, היה בן 86. דרך אגב, הספירה היהודית זה 2194 לספירה היהודית. אומר, יהודה נולד הבן הרביעי, כשהוא היה בן 87. כתוב, הייתה הפסקה ללאה ותעמוד מלדת. ואז כמובן, דן נולד לבלהה. בלהה הייתה, למה קוראים לה בלהה?
היה יופיה מבהיל את כולם, הייתה כל כך יפה, היא הייתה השפחה של רחל. רחל אמרה, אני אתן אותה למען בנה ממנה. למדה את זה משרה. שרה נתנה את הגר ואמרה, למען בנה ממנה, אולי בגלל זה יצא לי בן. והיא נתנה את בלהה ליעקב. ובאמת, מה שהעניין פה, דבר אדיר. שרה נתנה את הגר, גימטריה 208, קיבלה את יצחק בחזרה, 208, מידה כנגד מידה. רחל אמרה, אני אעשה את זה, ניתן את בלהה. יצא דן, אומר דן, שהיה בן 86 יעקב, הולידי דן. נפתלי נולד לבלהה אחר כך, בן 87. גד נולד לזלפה, הרי ידוע שבגלל שלאה לא יכלה ללדת עוד, כתוב תעמוד מלדת, אחרי שארבעה ילדים, נתנה לאה את זלפה. ואז נולד גד, אומרים מה זה גד? בגד. בגד, הרי ידוע דבר אדיר. שעד שבגד, אומרים שבגד זה מעניין של ברכה לעולם. יש עוד סברה בגד שהייתה בגידה שם, כתוב שלאה למעשה, סליחה, לא לאה, שבה זלפה בלי רשות. בגלל זה לא כתוב עליה ותהר זלפה, בכולם כתוב ותהר, היו בהיריון. זלפה הייתה צעירה והיא באה ליעקב בלי רשות, בגד, הייתה בגידה פה. דרך אגב, מי בגד ראשון בעולם? אדם. אדם מתחיל באות א', נכון? א', ב', אדם, א'. בגלל שהוא בגד בקדוש ברוך הוא, אכל מעץ הדעת, הקדוש ברוך הוא הלבישו בשלוש האותיות הבאות, ב', ג', ד', בגד, כנגד הבגד. הוא בגד בקדוש ברוך הוא, הלבישו בגד. ויעס לו כותונת עור, הוציא ממנו את כל האור והכניס בו עור. ובאמת אנחנו רואים, אחר כך נולד לזלפה בן ליעקב, והוא למעשה בן 90. ואז לאה ותהר ותלד יעקב בן 50, נכון? קרא לו אשר. וכמובן, ותקרא שמו יששכר, זה נולד בן שני, יש שכר, יששכר זה יש שכר. באמת, כל העניינים של יששכר, ואחר כך נולד זבולון, דרך אגב, כשיעקב היה גם כן בן 89, דינה נולדה כשיעקב היה בן 90, ואז ויזכר אלוהים את רחל, ותהר בן, ותקרא שמו יוסף. כאמור, יודע שיוסף נולד כשיעקב היה בן 91. 91 גימטריה, אמן. אמן זה שילוב של שם, שני שמות הקדוש ברוך הוא, יוד ה' וו ה' 26 ואדוני 65. שילוב של שני שמות הקדוש ברוך הוא הביאו את יוסף. למה? יוסף היחידי שיכול לנצח את עמלק. יוסף היחידי שיכול להילחם בעשיו ולנצח אותו. בגלל זה יוסף, כשהם באים חזרה, הוא עומד מול אמו רחל, בא אל עשיו, מגן על אמו, עשיו פחד ממנו. עד שיוסף בא לעולם, לא היה מנצח לעשיו. ובאמת, אנחנו רואים שמה זה יששכר. הרי ידוע שהקדוש ברוך הוא עשה את רחל עקרה 7 שנים. זה הניסיון. רחל אמרה, אוקיי, אני נותן את הסודות שיוולדו 12 השבטים. ואחרי 7 שנים, שהיא הייתה עקרה, ביקשה מיעקב שיתפלל עליה. נכון, כתוב, ותרא רחל כי לא ילדה ליעקב, ותקנא קנאה גימטריה יוסף. 156. עקב הקנאה, שקנאה, לא קנאה חס וחלילה, בקנאה שאנחנו מבינים היום, היא אמרה, הקנאה, אני רוצה שיהיה לה ילדים טובים כאלה שיצאו גם לי. ואז אומרים שבאמת יצא יוסף, יוסף גימטריה קנאה, אבל בגלל שיעקב חס וחלילה פגע בה, כתוב דבר אדיר, אומר, היא אמרה לו, הווה לי בנים, ואם אין מתה אנוכי, אם אין ילדים, אני חושבת כי אישה מתה.
אומר יעקב, חס וחלילה, התחת אלוהים אנוכי, ויחר יאף יעקב. כעס עליה. איפה? בחרן. אומר הזוהר הקדוש, למה הוא כעס? זה לא חס וחלילה שהוא כעס עליה. הוא אומר, אל תפסיקי לבקש, אל תפסיקי להתפלל. אל תהי, אומר הזוהר הקדוש, אל קנה, שהיה הבעל של חנה ופנינה, חנה הייתה 19 שנים עקרה. בעלה אומר לה, מספיק, מה, אני לא מספיק לך? אני יותר טוב מ-10 בנים. היא צחקה עליו, אמרה, לא. אתה לא מספיק, לא אפילו אחד, בן אחד. ותתפלל חנה, חנה 19 שנים התפללה, והיא רצתה בן שישרת את עם ישראל. לא בשבילה, שמואל הנביא היה הבן של חנה. אומר פה יעקב לרחל, ויחר יעקב, מה את באה אליי? תתפללי לקדוש ברוך הוא. יש נשמה שמחכה בשמיים, אומר הזוהר הקדוש, יעקב אבינו ראה נשמה כזאת אדירה, שהיא מיועדת רק לה. ולכן נאמר ביוסף, בן זקונים הוא לא. הוא אומר שהוא ידע את כל חוכמות העולם. זה קנה נשמתו זקן. כתוב שהוא היה בן 17, כבר הבין את כל חוכמות העולם. אביו למד מיוסף. אלה תולדות יעקב, יוסף. מה זה תולדות? היו לו עוד 11 ילדים. מה זאת אומרת רק יוסף? הוא אומר, לא, יוסף לימד אותו את כל התורה כולה. כל החלומות שהיו ליוסף וכל מה זה, הוא בא לתקן את העולם. יוסיף, להוסיף לעולם. ובאמת, כתוב סיפור הדודאים. אנחנו מגיעים פה, סיפור הדודאים, למעשה זה סיפור אדיר. כתוב, הלך ראובן בימי קציר חיטים וימצא דודאים. אומרת הגמרא, מה זה הדודאים האלה? מה פתאום הקדוש ברוך הוא מכניס לנו פה סיפור על דודאים, יש פה כל מהלכים, יוסף, רחל, עקרה, לאה מולידה, זלפה, בלהה, שושלת עם ישראל, פתאום איזה צמח שנקרא לו דודאים. אומר הזוהר הקדוש, תדעו לכם, דודאים, רחל רצתה את זה, למה? המילה דודאים זה אם דוד. היא רצתה שיצא דוד המלך. ובאמת, אומרים שהדודאים בגמרא מובא שהם למעשה צמח כזה פשוט, אבל יש לצמח הזה סגולה לפוריות. הסגולה לפוריות, אומרת הגמרא, עשב עם ריח טוב, ובעיקרו דמות ידיים ורגליים ופרצוף אדם. בצמח הזה אפשר לראות פרצוף של בן אדם עם ידיים ורגליים. והוא טוב להיריון. רחל ביקשה את הדודאים כדי להבטיח תורה בעם ישראל. הרי מי נולד מן הדודאים? יששכר. יששכר זה יש שכר. הרי ידוע את הסכם יששכר וזבולון. יששכר שהוא בן תורה, לומד תורה, וזבולון תומך בו. זה מה שנקרא הסכם יששכר וזבולון, אין יותר טוב מזה. בן אדם שיש לו ממון, ממון אמרנו זה ממנו, מהקדוש ברוך הוא, והוא תומך בכולל, או ישיבה, או בתלמיד חכם, או באברך, כל מה שהאברך הזה, או התלמיד חכם, או הכולל לומדים, מזכה את המשפחה שלו באלפי מצוות. כל עוד זה מצווה, כל מילה, כל לימוד, כל זה, זה כאילו אתה למדת את זה אישית. אם זה למדנו מיששכר, וזבולון. יש שכר. בגלל הדודאים האלה, רחל רצתה להביא עוד ילד, יששכר. ובאמת כתוב, מה הקדוש ברוך הוא אומר לרחל? שאמרנו בירמיהו, אומר לה, כה אמר אדוני, מנעי קולך מבכי ועינך מדמעה. את לא צריכה לבכות יותר. תפסיקי. למה? כי יש שכר לפעולתך, נאום אדוני. ושבו מארץ אויב. אומר הזוהר הקדוש, עקב שהיא נתנה את הסימנים ולקחה את הדודאים, יש שכר, יששכר בא לעולם וזיכה את כל עם ישראל לתורה. יש סיפור בירושלים, אני מכיר טוב טוב, יש איזה עשיר אחד,
ברוך השם, שתומך בישיבה בירושלים. יום אחד, כל שנה הוא נותן הרבה כסף. איזה שנה הוא בא לפני ראש השנה, אומר לערב, תשמע, אני לא יודע למה, אבל השנה עשיתי ממש שליש, פחות אפילו, רבע. משהו לא בסדר בישיבה. הרב אומר לו, מה זאת אומרת לא בסדר? הוא אומר לו, התלמיד שלך לא לומדים טוב. כי הם לומדים טוב, אני עושה המון כסף ואני יכול לתת לך המון. עכשיו אני יכול לתת לך רבע. משהו לא בסדר פה, תבדוק עם התלמידים. באמת, הרב הזה בחן את כל התלמידים, וכולם הודו שהם לא לומדים בדבקות. רואים שבאמת ההשפעה של התלמיד חכם משפיעים על הבעל הנדבה והצדקה. הוא אומר שתדע לכם למה כתוב, העץ חיים היא למחזיקים בה, לא ללומדים בה, למחזיקים. מי שמחזיק בן תורה, כולל ישיבות, הוא עץ החיים. הוא, בזכותו, התורה קיימת, עם ישראל קיים, המצוות נעשות. והוא, הבחור שמחזיק, המשפחה, הגביר, הבן אדם, האישה הטובה שמחזיקה, הם למעשה בזכותם קיימת התורה. יש שכר, רחל הבינה את זה. הביאה מהדודאים האלה את יששכר שיזכה את עם ישראל לתורה. ובאמת זבולון, במילה זבולון יש את המילה זבול. זבול זה אחד מהשבע הרקיעים שבו נמצא בית המקדש הקדוש העליון, שיבוא עלינו במהרה בימינו מן השמיים מוכן. אומר הזוהר הקדוש, תדע לך, בזכות הדודאים האלה בא דוד ובא יששכר. ועל כן אמר לה, יש שכר לפעולך. מה שעשית, שנתת את הסימנים, שוויתרת, את היחידה, באמת, כתוב עליה שבגללה ושבו בנים לגבולה. רק בזכות רחל, עם ישראל זכה לגאולה. לא בזכות אברהם, יצחק, יעקב, דוד ושלמה, משה ואהרון, לא שמואל, לא אף אחד. רק רחל. רחל קיבלה עליה את קיומה. לפעמים, הקדוש עושה לנו טסטים כאלה. רחל עמדה בטסט, נתנה את הסימנים, ויתרה. אמרה, מגיע לאחותי, היא הבכורה, וזה דרכו של עולם. ובאמת, עקב זה, הקדוש ברוך הוא הסכים איתה. ועל זה אומרים שכל עם ישראל שיבואו מן הגלות יעברו בקבר רחל, והיא תעמוד שם ותקדם את כולם, כל מי שנפטר וכל מי שיעלה וכל מי שיחיה בתחיית המתים יבוא לפני רחל ויגיד לה תודה. אומר לה, מנעי קולך מבכי, תפסיקי לבכות. זהו, בזכותך כל העולם זכה עם ישראל לגאולה. למה? לפעולתך, מה שעשית עם יעקב ועם לאה, ובאמת כך זכתה. דרך אגב, נזכיר פה, רחל נפטרה הכי צעירה, היא הייתה בת 36. כשנולד בנימין, היא קרא לו בן עוני. בן עוני זה הבן של הכאב של הקדוש ברוך הוא, ירד המלאך גבריאל, אמר לה, או את או הוא, תחליטי, אחד מכם הולך. היא קרא לו בן עוני, נתנה את נשמתה בזכות בן עוני. בא יעקב, שינה לו בנימין. בן ימין, ובאמת בנימין היה הבן הצבר הראשון שנולד בעולם. וידוע על כיפת ברזל, ברזל ראשי תיבות, בלהה רחל זלפה לאד. כתוב, יעקב ובניו ינוחו בו. האימהות של עם ישראל זה הברזל. אלה האימהות שהביאו את עם ישראל לעולם. ועד שנולד יוסף, כמובן, ידוע שיעקב יצא. אחרי 20 שנה אצל לבן, יעקב עכשיו אומר לארבע אנשים שלו ולילדים, ואומרים לו, תשמע, אנחנו, אומר להם, אביכם לא כתמול שלשום, הוא שונא אותי, רוצה משהו לא בסדר, פה צריכים לצאת דחוף. באמת, אומרים שלבן רצה להרוג את יעקב, כי יעקב התעשר כל כך, אבל רק בזכותו. ולא לקח כלום מלבן. אומרים שבאמת, שהיה יעקב אומר לו, אני אקח את כל האלה שיש בהם, כל הצון שיש בו, כתמים,
ואתה תיקח את כל הנקיים. לבן הסכים. לבן, לבן אוהב את זה, הכל לבן, כאילו מבחוץ נראה טוב. יעקב לקח מקלות ועשה להם קשרי תפילין, ואומר, לימד אותנו פה דבר אדיר. ברגע שהצון בא אל המים, באים נקבות וזכרים, ושם הם מתייחמים. במה שהם רואים, כך יהיה הוולד. דבר אדיר, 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 אדיר. יעקב אבינו מלמד אותנו איך אפילו לגדל בקר, איך לעשות דברים. וכשיעקב אבינו אומר לבנות, לאשתו, לבנות לבן, אנחנו צריכים לצאת מפה, נכון? כתוב, ותען רחל ולאה, ותאמרנה לא העוד לנו חלק ונחלה בבית אבינו, עלי נוכריות נחשבנו לו. הוא לא מחשיב אותנו כבנות, כמו נוכריות. הוא חושב שאנחנו איזה חפץ או משהו. אפילו כי מחרנו, ויוכל גם אכול את כספנו, כל מה שעשינו וכל מה שאתה עשית גנב, אבינו. ובאמת, אומרת להם, ביחד, לאה ורחל, אומרים לו, כי כל העושר אשר הציל אלוהים מאבינו, לנו הוא לבננו, ואתה כל אשר אמר אלוהים, אליך נעשה. באמת, פה אנחנו רואים את דבקות בהשם. הרי ידוע שיעקב אבינו, למעשה, עכשיו בורח מבית לבן. אומרים, זה היה א' באב. א' באב, יעקב אבינו עוזב את בית לבן, וכתוב, ויקום יעקב וישא את בניו ואת נשיו על הגמלים, וינהג את כל מקנהו ואת כל רכושו אשר רכש. אומרים, גם כמו אברהם, שהיה עשיר מאוד והיה לו נפש, שהוא למעשה החזיר בתשובה, כך יעקב היה, בפדן הרם לבוא את יצחק אביו ארצה כנען. ובאמת, יעקב יוצא באלף ובא, ולבן הלך לגזוז את צונו. ביציאה הזאת, רחל גונבת את הטרפים של אביה. ויעקב גונב את לב לבן, הארמי, בלי להגיד לו כי בורח הוא. אנחנו רואים שפה יש דבר אדיר. אומרים ככה, לגבי כל העניינים של הטרפים, מדוע רחל גנבה את הטרפים? הטרפים, דרך אגב, אומרת הגמרא, וזה גם מובא בספר זכריה, יוד, כתוב, הם היו מעשה כישוף. היו לוקחים הגויים, ילדים בחורים חותכים להם את הראש, והיו עושים קסמים, ואותם טרפים היו מדברים ומגלים סודות הטומאה. כתוב, כי הטרפים דיברו אבן, והקוסמים חזו שקר, וחלומות השווא ידברו הבן. הם היו מספרים כל מיני שקרים, ואנשים היו מאמינים. אומרים, במיוחד, אלה הטרפים היו של בחורים ג'ינג'ים. ג'ינג'י שנולד, הם היה כזה מין מוזר, כמו לבקן. היו מפחדים ממנו הגויים, ישר שוחטים לו, לוקחים את הראש ועושים ממנו טרף, טרפים. אומר הזוהר הקדוש, רחל רצתה שיחזור בתשובה. כמו שאברהם עשה לטרח, היא עשתה לאביה, לבן. יעקב לא ידע שהיא לקחה את זה. ויעקב כמובן בורח, ולבן משיג אותו. זה היה שבע באב, בשבעה באב, וימשש לבן את כל האוהל ולא מצא. יעקב אומר, מה אתה בכלל כועס עלינו? לא עשינו כלום. והוא אומר, למעשה, אני כבר 20 שנה איתך בבית, עבדתיך 14 שנה בשני בנותיך ועוד 6 שנים. 20 שנה אתה מרמה אותי 10,000 מונים. 10,000 פעמים לבן מרמה את יעקב. לולא אלוהי אבי, אלוהי אברהם ופחד יצחק, הוא אומר שתדע לך רק בזכות התורה, ניצלתי. מה זה פחד יצחק? אומרים שיצחק פחד כל כך גם בעקדה. הוא הרי עלה לגן עדן 3 שנים מהפחד. קיבל התקף לב. ואומרים שבא עשיו, נפתח גיהנום ברגליו. הפחד יצחק היה כל כך. הוא אומר, הפחד הזה החזיק את יעקב בזכות אלוהי אברהם. בזכות הקדוש ברוך הוא והתורה. והוא אמר, ומי שיקח את זה, שימות.
דהיינו, יעקב לא ידע שרחל, והוא למעשה כשצדיק גוזר, הקדוש ברוך הוא מקיים. הרחל למעשה אומרים נפטרה בגלל שהיא עשתה חילול אב, לא עשתה כבוד לאביה. היא רצתה לעשות טוב, להחזירו בתשובה, אבל אסור לגנוב מן האבא, אפילו שאבא גוי, אסור לגנוב ממנו. ובאמת, אנחנו רואים שיעקב גזר והקדוש ברוך הוא קיים. לכן הוא אמר, מתה עליי רחל. וכמובן, אחרי הכל, הם עשו ברית. וירא מהמצבה, אומרים, הברית הזאת היא, זה למעשה אותה אבן שבעתיד האתון של בלעם תקה את הרגל של בלעם והוא יהיה צולע. האתון אומר לבלעם, זה המצבה שאבא שלך סבכה, סליחה, לבן ויעקב עשו, ואתה רוצה לקלל את בני ישראל? ויעשו גל, אומרים, לקחו, עשו גל של אבנים שם, יעקב קרא לו גלעד, ולבן קרא לו יגר שהודתה. איך אגב, יגר שהודתה זה שני המילים היחידים בכל התורה כולה, שהם לא בעברית, הם בארמית. יגר שהודתה. יגר, ישראלי מהמילה גרים, שהודתה שהידים. הוא אומר, עקב המצבה הזאת, יעקב אסור היה לו לכרות ברית עם לבן. אסור, אסור, כתוב בתורה, לא תעשה איתם שלום, לא תכרות איתם ברית, מוקש היא לכם. כל הערבים, כל הנוצרים, כל אלה שבארץ אסור, אסור לעשות איתם ברית שלום. מוקש היא לכם. יגר שהודתה, שני המילים היחידות בתורה שהם לא בעברית. ובאמת, אומרים, למחרת כבר היה השמיני. השמיני, רואים שבאמת יעקב לוקח את נשותיו ואת בנותיו ואת ילדיו וישכם. נסז לבן הלך לדרכו, ויעקב הולך לדרכו, והפגעו בו מלאכי אלוהים. יעקב עכשיו פוגש את שני המלאכים שוב. הרי ידוע שיעקב עשה 613 מלאכים. כתוב, עם לבן גרתי ותרייג מצוות שמרתי. באים שני המלאכים, אלה מלאכים גבריאל ומיכאל. הם באים אליו, ואומר יעקב, כאשר ראה מחנה אלוהים זה, ויקרא שמו, מקום ההוא מחניים. באמת, אנחנו עכשיו מגיעים לסוף הפרשה. הוא אומר שבאמת כל העניינים האלה שאנחנו לומדים בפרשת יעקב, פרשת ויצא מיעקב, זה כשאנחנו יוצאים לחיים שלנו, יש הרבה אתגרים, יש הרבה מצבים. לא לאבד תקווה. אפילו את לבן ניתן לנצח, אפילו את עשיו ניתן לנצח. כשאומרים באמת אין עוד מלבדו, מה זה אין? אני, נכון, המילה אין, רק בתוכה צריך להיות הקדוש ברוך הוא, ותזכה להצליח בכל. אז בעזרת השם, אני מודה לכם שכולכם צפיתם בנו, ואתם איתנו, אוהבים אתכם מאוד. בעזרת השם, שיהיה לכם שבוע טוב. אני הרב דהן פה, בכולל ברוך אהבת ישראל, יד התלמיד, תורה לרבה לכולכם. בעזרת השם, חודש כסלב, שיבוא עלינו כחודש הגאולה. נתראה מחר. שוב פעם, נשמח מאוד אם תעבירו את השיעור לכולם. תודה רבה, רפואה שלמה והצלחה לכולם. תבורכו מפי עליון.